שלום לכולם, אתם על הסימלי דיס, אני ליאור אביאל ואיתי כמו תמיד, אלכס גרשמן. מה קורה אלכס? מה העניינים ליאור? הכל טוב. אז העונה השלישית של דיסקאברי הסתיימה, ואנחנו פה כדי לדבר על הפרק האחרון, פרק 13, That Hope is You, Part 2. אז הולכים להיות כמובן ספוילרים לכל דיסקאברי עד כה, עונה ראשונה, שנייה ושלישית. ולפני שנתחיל, הערה לגבי סרו ודאג ג'ונס, שכמובן משחק אותו. לפני כמה פרקים אמרתי ששאלתי את דאג ג'ונס בטוויטר, האם הוא מדבב את הקול שלו בפוסט פרודקשן, כי בטח ממש קשה לו עם המסכה והכל. ואומנם הוא לא ענה לי, כי זה היה כבר שרשור יחסית ישן, אבל מישהו אחר שאל אותו את זה לאחרונה, והנה התשובה. No dubbing, just the usual dialogue cleanup or changes in post-production like any other actor, but I wear a partial mask when doing so to get the same nasal sound. זאת אומרת, אין דיבוב, רק ניקוי הדיאלוג הרגיל, או שינויים שנעשו בפוסט פרודקשן, כמו לכל שחקן אחר, אבל אני חובש מסכה חלקית כשאני עושה זאת, כדי לקבל את אותו הקול המענפף. אוקיי. אז זהו, היה מעניין אותי לדעת את העניין הזה, כי הרגשתי שממש כאילו קשה לו להוציא מילים עם המסכה הזאת, אבל מסתבר שלא. חוץ מזה, באותו שרשור שאלו אותו גם, כולם בערך אם הוא יהיה בעונה 4. לא יודע למה, כאילו, גם אחרי שראיתי את הפרק האחרון הזה, לי זה היה נראה ברור שהוא יהיה, גם אם ייקח לו זמן לחזור, אז נראה לי שאנשים היו מודאגים סתם. ובכל מקרה הוא אמר שהוא נמצא כרגע בצילומים של עונה 4, אז ברור שיופיע. נו, זה נמצא, אוקיי, ברור. כן, זהו, זה הכל. יאללה, אז נעבור לדיון על הפרק. אז כאמור, זה הפרק That Hope is You Part 2, ולהלן תקציר. אוסיירה מנסה להימלט עם הדיסקאברי ממטה הפדרציה וסופגת מטח יריות. ברנה מובלת לגשר על ידי זארה ומצליחה לשכנע את האדמירל שפתח בשיחה עם אוסיירה לסגת, כי כנראה יש לה תוכנית. אוסיירה חוקרת באמצעות זארה את בוק כדי לגלות את הפרטים על כוכב הלכת של סובידיליטיום, אבל בגלל היכולות האמפתיות שלו הוא מצליח להתנגד לחקירה. מייקל מובאת לשם גם כן, ואוסיירה מורה לה לשכנע את בוק להפסיק להתנגד. במקום זה, היא ובוק מצליחים להשתחרר ולברוח. מייקל משדרת לכל הספינה מין מסר קריפטי כזה דרך התג תקשורת של אחד הרגולטורס שהיא לקחה ממנו, מסר שרק טילי מבינה, שהיא צריכה להגיע לאחד מהנסלים של הוורפ ולפוצץ אותו, וככה הספינה תיאלץ לרדת בוורפ. אוסיירה, שבינתיים הצליחה להימלט מהצי ולהיכנס לוורפ, מזמנת את ספינות האמרלד צ'יין לתקוף את מטה הפדרציה, ובמקביל סוגרת את החמצן לסיפון שבו צוות הדיסקאברי בהובלת טילי נמצאים והם נחתקים לאט. חוץ מאורוסקון, שמשום מה יש לה יכולת מילדות לעצור את הנשימה כ10 דקות, ולכן היא עמידה יותר למחסור בחמצן. מייקל ובוק נלחמים ברעים, בוק הורג את זארה, ומייקל פוגשת את אוסיירה לשואודאון בדאטה קור של הספינה, והורגת אותה שם, אבל לפני כן אוסיירה מורה בקשר לוורידיאן, לסגור על הדיסקאברי, כאילו לבלוע אותה. מייקל מאפסת את מערכת ההפעלה של הספינה, מרכזת את כולם בגשר, והיא פולטת את ליבת הוורפ כדי לפוצץ אותה. ברגע האחרון, בוק מפעיל בעצמו, מסתבר שיש לו את היכולת לעשות את זה, את הנעת הפטריות, והם מתפטררים לכוכב הדיליטיום. בינתיים שם באותו כוכב לכת, סרו משכנע את סוקל לכבות את ההולוגרמה, והדיסקאברי מצילה אותם ברגע האחרון. כולם חוזרים למטה הפדרציה, חוץ מסרו וסוקל, סרו שמלווה את סוקל לקמידר להתאוששות. מתחילה בנייה מחדש של הפדרציה, מייקל מועלה בדרגה לקפטן הדיסקאברי. אז נתחיל בדברים טובים? נתחיל. בהתחלה, כשאדירה מגיעה לכוכב לכת, לפגוש שם את קולבר וסרו, אז היא מסתירה את התרופה בפה שלה, כך שהיא לא נעלמת באורח מפתיע, ברגע שהיא משתגרת לכוכב הלכת, כמו הציוד שלה, הווייטים בפרק סוקל. היא גם מסבירה את זה בחצי משפט, כשהיא אומרת להם שהיא שמעה אותם מדברים בקשר בזמן שהיא הייתה בספינה של בוק, אז זה לפחות קונסיסטנטי עם מה שראינו.
זה למעשה שייך לפרק הקודם, כי ראינו אותה עושה את זה אז, אבל האמת שהיה קצת קשה לחלץ את זה משם, אז אני משייך את זה לפה. אני מצא את זה כדבר טוב, ניכר שהייתה פה, she was thinking on her feet, מה שנקרא, היא שמעה אותם אומרים משהו בקשר לגבי זה שהם הפכו להולוגרמות, והיא הבינה שהציוד שלה לא יהיה זמין, אם היא לא תכניס אותו לאיזשהו פתח פנימי של הגוף שלה או משהו כזה, אז פתח חיצוני. האמת שלא חשבתי על זה, ליאור, יפה, נקודה הזו לא קפצה לי לעין, אז אוקיי. כן, כי היה מוזר כאילו לראות אותה בהתחלה פולטת את התרופה מהפה, אתה אומר למה היא לא מוציאה אותה מהכיס, ואז אתה קולט, אין כיס, ואם היא לא הייתה עושה את כל זה, אז אי אפשר היה להסביר למה היא יכולה לתת להם תרופה, כשהם בעצמם לא היו יכולים לשאת עליהם שום ציוד בו ולהשתמש בו באופן אפקטיבי אחרי שהם הפכו להולוגרמות. כן, זה גם קצת צורם, מה, ההולוגרמות אין להם כיסים? אני לא יודע מה להגיד לך, ההולוגרמות שם כנראה משנות את האובייקט באופן כל כך קיצוני, שלא רק שאין לו כיסים ואת הבגדים המקוריים, אלא גם העקבים של סארו הפך לאנושי לא רק מבחינת הפרצוף שלו, הוא אומר העקבים שלי... בן אדם, זה ברור לי, אבל כן. למה שההולודק, הולוגרמות, לא משנה איך תקרא לקרוא לזה, לא ייצור כיסים? מה זה משנה לשדה כוח אם הוא יוצר חליפה שלמה, למה שהוא לא ייצור כיסים? מה, מוריארטי לא לבש חליפה 7 חלקים בלונדון של המאה ה-19? הוא יוצר כיסים, אבל הוא כאילו מעלים באופן הולוגרמי את הציוד שאתה הבאת איתך. למה? לא יודע. לא חושב יש לזה שום הסבר הגיוני, במיוחד שזה הולוגרמה של אתה יודע, המאה ה-30, נגיד אם זה לא המאה ה-32, כי זה פרי-ברן, או 129, לא משנה. אז אתה יודע, אתה מצפה שתהיה עוד התקדמות קדימה, על אחת כמה וכמה. אבל נו, שיהיה. כן, אבל זה שייך לפרק הקודם, אז we'll give it that. כאילו, מה שאתה אומר שייך לפרק הקודם. לא, אבל זה שהדירה חשבה או נרפית, אני מסכים שזה נקודה טובה, טוב, היא בכל זאת, אתה יודע, גאונית. כן. גם אם זה בהשפעת הטריל, אבל בסדר. אוקיי, אז זה היה אחד. עכשיו, האייטם השני זה האייטם הכי, אתה יודע, אוסיירה בתחילת הפרק, כשמייקל מובאת לגשר, אז אוסיירה נותנת לה סטירת לחי מצלצלת בפרצוף. כן. איזה תענוג. לא להאמין שנתנו לה, איך קוראים לזה, נתנו לה לדמות שלה לקבל סטירה. כנראה בגלל שזו הייתה אישה אחרת, והייתה מאופרת ירוק. וכמובן, ברור שבאותה שנייה ברגע שאוסיירה עשתה את זה, אז הקיץ הקץ על הסיפור שלה בסדרה הזאת, כי מי שנותנת למייקל סטירה. שלא לדבר על זה, גם אם היא הייתה לא מאופרת, גם לא היה קורה. אם לא הייתה ירוקה, אם היא הייתה לבנה, חס וחלילה, זה לא היה קורה. יש סיכוי, כן. הייתה אולי דוקרת אותה, או יורה בה, שזה, אתה יודע, זה לא אישי, אבל לתת לה סטירה, או לא, זה כבר השפלה. מתחשב בכזאת פצצה לפנים שהיא נתנה לה, אני הייתי אומר שאוסיירה אפילו יצא מזה טוב, מוות מהיר. כן, מה, היא כולה מתה אתה יודע, מיריות פייק פייזר, או מה שאתה רוצה לקרוא כן, היה יכול להיות יותר גרוע, הייתה יכולה לעוף לחלל ולמות בוואקום. זה יכול להמון לך, מישהו יכול לקרוא את החלקים ממנה פיס ביי פיס, אבל זה לא קרה גם. כן, טוב, נו, היה לנו את הרגע הקטן הזה. כן, רגע קטן של אושר. אוקיי, עכשיו לדבר הבאמת כאילו היחיד קונסטרוקטיבי שהוא טוב בפרק, זה הדיאלוגים בין סארו לסוקל, טובים בסך הכל, הוא בונה איתו אמון ואולי איזו שכבת הגנה מסוימת, מכך שסוקל יתפרץ שוב וזה הדרגתי וזה יפה וזה דומה לאיך שהייתי מצפה מפיקארד לעשות משהו. קצת רידימינג סארו, לא דאג ג'ונס כי זה לא אשמתו, אבל הוא אדם משחק נהדר. כן. אז זה באמת קצת רידימינג מסארו, ואפילו סוקל הוא קצת יותר נסבל בפרק הזה, כי הוא היה מאוד מעצבן. מפתחים אותו קצת, לא יותר מדי. כמובן שהקשקוש לגבי הברן שאכן הסבירו, כמו שאמרת שיכול לקרות, זה עדיין חסר היגיון לחלוטין. כן, אני אגיע לזה מאוחר יותר בדברים הפחות סבירים. הבנתי אותך. אבל כן, אני מסכים שהמשחק של סארו היה... סליחה, התפקוד של סארו היה מאוד יפה. כן, יש שם את הקטע בדיאלוג ביניהם,
סוקל אומר לסארו שהפדרציה לא באה ושואל למה היא לא באה, סארו אומר לו it's complicated, ואז סוקל עושה tell me. כן, מה זה היה הקטע הזה? זה היה באמת מפחיד, זה היה עשוי טוב, מה זה היה? זה היה כאילו, אתה יודע, הוא מתעצבן, אני וכשהוא יודע, מתעצבן לא, אז לא, לא, הוא... אבל מאיפה פתאום הוא הפליץ את הקול הזה? זה כאילו, אתה יודע, זה הדהוד של הקול שלו, לא יודע, עכשיו כשאתה אומר את זה, זה זה לא כאילו... תואם למונטאז' הקולי שלו לפני זה. טוב, בוא נגיד, אתה יודע, אפשר לייחס את זה לסוג האפקטים האלה שעושים בסדרות מדע בדיוני, גם בסדרות לא, לא, טובות. אני מבין, אבל זה, אתה יודע, זה came out of left field, כמו שאומרים, זה היה, זה כאילו, אבל זה, וזה גם היה מתנגן, כמו שעשית את זה. זה כאילו, הוא עמד לפצוח באיזה, לא יודע, באיזה שיר בלוז כזה. שיר בלוז מפחיד, אבל שיר בלוז, אתה יודע, משהו כזה, tell me why can't I, משהו כזה. זה היה, לא יודע, בשבילי זה היה קצת אובר דרמטי מהבחינה הזאת שהקול הזה לא נראה כאילו יכול לנבוע ממיתרי הקול שלו. כאילו זה בסדר שהוא יתעצבן, זה ברור, אוקיי? כי הילד הזה לחוץ, מסתבר. כבר לא ילד, כן? הוא כבר לפחות בין 150, לא יודע, משהו כזה. 125, לא יודע, נכון? זה היה ממש לפני הברן, אז... אני מעריך שהוא היה, נגיד שהוא היה בין משהו כמו 5 כשזה קרה, וזה היה לפני 120 שנה, אז הוא צריך להיות בין 125 סתם, לא יודע, אולי טיפה יותר. אנחנו לא יודעים, אתה יודע, איך הקלפיאנים בדיוק, אם זה תואם לבני אדם או משהו כזה. לפחות ממה שאני יודע, לא יודע. כנראה שלא, כנראה שהאלדר הזה דרך אגב, שהופיע בפרק, צריך להיות ממש ממש מבוגר כדי להיראות ככה, כי אם סוקל אחרי 125 שנה נראה כמו סרו, או אולי אפילו יותר צעיר מסרו, לא, ברור מבחינה שהוא נראה יותר ויזואלית. צעיר מסרו, אבל אנחנו לא יודעים בין כמה סרו אגב? האמת שלא, נקודה טובה, אני לא בטוח שאנחנו יודעים. למה שידעו? אבל זה פרט, אתה אני יודע, לא בטוח שזה כזה חשוב. תשמע, אני לא בהכרח צריך שיגידו לי, אתה יודע, הוא בן 64 ויום ההולד שלו זה ב-20 באוקטובר, אבל אתה יודע, איזושהי הערה לגבי החיים של, מעגל החיים של הקלפיאנים, כשהם לא נטרפים על ידי הבאול. או כן, איך הקלפיאנים חיים מה שהם הצטרפו לפדרציה, וכהנה וכהנה, כאילו... כן, אני מסכים איתך, בסדרה הזאת אין זמן להעמיק לתוך... כן, למה להרחיב על פרטים כשאפשר לרוץ קדימה לקרב היריות הבא? קופצים מפלטפורמה לפלטפורמה. אז טוב, יש לך דברים טובים שמצאת בפרק חוץ מאלה שאתה רוצה לציין? הנעימה בסוף, למרות שזה אפשר להגיד שזה חילול הקודש, אבל הדיאלוג הקטן שלה עם ונס היה, מעבר לזה שהוא היה באמת נבע משום מקום, הוא עדיין היה יפה אם היה מדובר במישהי אחרת שהיא לא ברנם, או במישהו אחר שהוא לא ברנם. הדיאלוג בסוף? הדיאלוג של ברנם עם ונס. אתה מדבר על הדיאלוג בסוף? הבת שלי עשתה ככה וככה, היא עשתה בדרך שלה, ואני חשבתי שזה לא הדרך הנכונה, אבל הסתבר לי שזה הדרך שלה, ואחרי זה הוא אומר לה, כן, גם את לא עשית דברים כמו שאמרתי לך, אבל מסתבר שהדרך שלך הייתה גם נכונה, ולפחות הוא הוסיף as well. תשמע, אני לא ראיתי, אני ראיתי זה כאילו, שאתה יודע, ברור, זה אישרור של זה שהיא תהיה קפטן. לא, זה היה, אתה צודק שאולי היה אפשר להגיד משהו אם זאת הייתה איזושהי דמות אחרת עם רקע אחר במקום ברנם, אבל ונס פה הוא מתפלש באפר רגליה באיזשהו מפגן של לקלקנות. כן, זה סאבסרביאנט, אז אני אומר, אני מנסה להתנתק מברנמיותה של הסצנה, אלא אך ורק להתרכז בזה באדמירל שנותן קרדיט לקצין שהצליח. אוקיי, זה הנקודה שלי. אוקיי, בסדר, אני אשתדל לנסות לראות את זה גם כן ככה, בעיניי אני ראיתי את זה אתה יודע. לא, אז זה מה שאני אומר, אני מתנתק מהעניין הזה, כי אם אני לא אתנתק מברנם, אי אפשר לתת שום ביקורת על שום דבר. לא, אפשר, יש מספיק סצנות שגם היא לא מופיעה בסדר, אבל בהן. הסצנות שבהן היא מופיעה ואפשר לחוות דברים אקס קומוניקדו, אוקיי? אבל אז יש המדים החדשים שלהם הם מאוד יפים, אני מאוד אוהב את המדים האלה. אוקיי. אני לא רק בהשוואה אתה יודע, לטרנינג של ג'יי-זי שאמרנו לפני זה,
אלא אפילו למדים החדשים של פיקארד, שגם לא אהבתי אותם. אני חושב שהמדים האלה הם יותר קלאסיים מהצפוי, שזה מאוד הפתיע אותי, מבחינת איך שהם נבנו. כמובן שזה לא, אתה יודע, לא חשוב ברמת העלילה, אני רק אומר דברים קטנים שאהבתי. כמו שאמרת, אני הסכמתי איתך לגבי סרוב ההתנהלות שלו, גם, טוב, זה לא ממש נקודה לחיוב, אבל אורליו מאוד מאוד מהר הסכים, הפך את אורו, מסתבר. אז הוא נשאר שם על זה בתור, אתה יודע מה, נשים את זה בדברים הלא מובנים, לא במסגרת הדברים הטובים. כן. אני חושב שבוק היה, אתה יודע, למרות שהוא, אתה יודע, נסחף לעלילות ההאן סולו שלו, בתוך הדברים האלה הוא עושה את העבודה שלו טוב. הוא שחקן טוב. אני מחבב את הדמות שלו. הוא לא ממש טרקי, כי אתה יודע, אי אפשר להיות ממש טרקי אם אתה סטאר וורזי, אבל אם אני מנתק את זה גם ככה, אתה יודע, אתה חייב לנתק את זה ממה שאנחנו מכירים כסטארטרק, אבל אם אתה מנתק את זה, אז אני חושב שהוא, יכולת נגיד להוציא אותו, לשים אותו בהרבה סרטי וסדרות מדע בדיוני טובות, והוא יעשה את העבודה שלו טוב. יש בו משהו כריזמטי. ראיתי אותו בסדרת מדע בדיוני אחרת, סדרה נייט פלייר. שמעתי עלינו, לא יכול להגיד שאני ממליץ על הסדרה הזאת, אני חושב שהיא בסופו של דבר סדרה די בבלטית, אבל הוא שיחק שם את אחד התפקידים הראשיים. אוקיי. לא, נגיד ככה, אולי תפקיד משני בולט, נקרא לזה ככה, של דמות שונה, פחות אנרגטית ממה שהוא עושה פה, כן. וחשבתי שהוא שיחק לעניין, זאת אומרת, יש לו, בוא נגיד שלכל הפחות אני אגיד שהסצנות שבהן הוא ספציפית מופיע על המסך, יותר נסבלות בעיניי מהסצנות עם ברנם, אבל כאילו משמעותית יותר, לא בקטע של ברור שכל דמות שמופיעה על המסך יותר נסבלת מברנם. אוקיי, אבל לא, אני חושב שהוא שחקן טוב, אני חושב יש לו קריזמה. אבל את הדמות שלו לדעתי הרסו בסדרה הזאת מעבר לכל תיקון, גם עם ה-overuse בתור סוואשבקלר כזה, וגם בזה שהפכו אותו למין יצור מיסטי לא ברור כזה, שמסוגל לעשות כל מה שהעלילה מבקשת עם הכוחות האמפתיים שלו. אני מסכים איתך לחלוטין, אבל זאת היילי לא אשמתו. אז לא יודע גם משהו, כמה מהדמות של ברנם זה אשמתה של סוניקה מרטין. אתה יודע, מה שהוא עשה בקווייג'אן, אתה יודע, ניחה זה הכוכב שלו, אתה יודע, הוא עם אחיו, יש להם כל מיני זה, מלא, אפשר לסבול את זה במסגרת העונה הזאת, ואתה יודע, והסטינג הזה וכל הדברים האלה. פה זה קצת היה מוגזם, הרי כל דיסקאברים הם מקשקשים לנו על סטאמץ וכל הדברים האלה, והיכולות המופלאות שלו עם ה-DNA של הטרדיגרייד וכל הדברים האלה, ואז באה דירה ובחצי דקה משנה לו את כל הממשק, הוא אומר, זה יחד יותר קל. ועכשיו בא בוק ועושה את כל גם אני יכול, למרות שלקח לו זמן לפחות, הוא לא מיד עשה את זה, לזכותו ייאמר, וכאילו משאירים אותנו במתח, האם זה יקרה? האם הספינה תתפוצץ? האם הוא יפטר? אבל לא, הם מפטררים להם את דרכם לכוכב הדייליטיום, ומצילים את כולם. אבל אני, לא יודע, אני נהנה מהקריזמה שלו, ולא חשבתי שזה יקרה. אז אתה יודע, עוד פעם, במסגרת ובתוך התוואי של כל הדברים האלה, לא באופן כללי. אבל אני חושב שהוא שחקן טוב, בלי קשר. אז זה לגבי זה. מעניין על מה שאמרת על סטיימץ, אני במקומו הייתי מתחיל לדאוג, כאילו הוא נהיה פחות ופחות רלוונטי כשאתה חושב על זה. לא, אתה יודע, הוא במסגרת של הוא checking the box, אתה רוצה לומר. מה זה? checking the box. בדיוק, כן. הוא קולבר וצמד החייזרים המאומצים הם בסדר. חצי חייזרים, סליחה, היא סך הכל, היא בן אדם שיש בה טריל. כן. וגריי, החצי שליש רוח, שליש הולוגרמה, שליש איזשהו ישות, או לא יודע, נוכחות, לא יודע. זה היה דרך אגב אחד מהקשקושים הכי מטומטמים שהיה הסיפור הזה איתו. מה?
מה, שהוא קודם מופיע בתור רוח שרק היא רואה, אחרי זה עוד כמה רואים, אחרי זה ההולוגרמה מזהה אותו, ואחרי זה נמצא דרך להביא אותך לחיים, שכולם יראו. בסדר, עוד מעט נדבר על זה גם כן, כן, אז אם אתה אמרתי, זה רוצה. במסגרת הדברים הרעים מאוד בעיניי. כן, האמת היא שזה, כן, דברים שרשמתי, כאילו אצלי שמתי את זה בדברים שלא הבנתי, אני לא רואה את זה כדבר כזה מופרך, ותכף אני אסביר אם אתה אוקיי, רוצה. אני כן, אבל בסדר, לא הגעתי לזה עדיין, אני עדיין מנסה למצוא את הדברים הטובים. אני יודע, זר נופל זה דבר טוב. לקח זה לו היה הרבה מאוד זמן. 80's, כן. הוא שרד הרבה יותר משחשבת שהוא יהיה. לא, אני כאילו, בעיניי כל הקטע הזה זה היה, כאילו, הוא עדיין עייף, וכאילו כל הפרק, וזה נראה שהוא הולך להירדם מחדש בכל סצנה. בסדר, אתה גונב לי פה את הזה. אנחנו ידענו שהוא עייף מדי בכדי למות. בסופו של דבר הוא היה, אתה יודע, הוא זלזל בחתולה של בוק וסיים את חייו בתור קטם בעצמו, שדיבר על זה הטרופ הידוע של, אתה יודע, זה שהנבל מתגרה בגיבור. כן, בדרך כלל זה לא כולל בעלי חיים אחרים, אבל בסדר. אתה מתגרה בו עם איזה משפט שגורם לגיבור לעוף איזה over 9,000 כזה ולהיטען בכוח מחדש, כדי להעיף אותו אל מותו. כן. מצאתי את כל התנועת הטורבוליפט, או מה שזה לא היה, מאוד מוזרה, ועוד פעם העניין הזה של הגודל נראה לי מאוד מציק, אבל נגיע לזה אחר כך. בקיצר זהו, אני חושב שמיציתי את הדברים הטובים הגדולים. עלילה הייתה ברובה צפויה, פחות או יותר, אז לא ראיתי שם שום הפתעות משמעותיות. אוקיי, סבבה. אז בוא נעבור לדברים שאני לא הבנתי, ונראה אם כאילו אתה גם שותף לזה, או שאתה חושב שהם... אוקיי. זה. אוקיי, אז קולבר אומר לסארו שההתפרצות של סוקל גרמה לנזק לשלדה של הספינה הזאת עם ההולוגרמה, ההתפרצות האחרונה. אז איך זה שההתפרצות חזקה בהרבה לפני 120 שנה גרמה לברן בכל הגלקסיה, כל הדיליטים בגלקסיה, אבל אותה הספינה שממנה ההתפרצות יצאה המשיכה להיות תקינה במשך 120 שנה. ואיך זה שהילד שהתפרץ בדיוק פעמיים בכל חייו, כאילו מאז שאימא שלו מתה, פעם אחת בברן, ופעם שנייה חלשה יותר בפרק הזה סוקל שראינו. אז כאילו אם ההתפרצות בסוקל הספיקה כדי לערער את הספינה למצב שהיא כמעט מושמדת, כאילו בטח היא הייתה כבר מושמדת מזמן אם הוא היה מתפרץ לפחות עוד פעם אחת במהלך ה-120 שנה האלה, לא? זאת אומרת מה, הוא היה כאילו איכשהו הצליח להישאר רגוע במשך 120 שנה? כנראה שההולוגרמות tended to him מאז מה שקרה עם אמא שלו. כשחושבים על זה, הסביבה שבה הוא גדל, תשמע, אולי זה הסביבה שהייתה בקמינר, אני לא יודע, אבל היא נראית כמו אחת הסביבות הכי גרועות שהייתי יכול לדמיין אם הייתי רוצה לעשות לבת שלי, או לאיזשהו ילד, מקום נעים לגדול בו. בוודאי, כאילו, אתה יודע, למה כמו... לא איזה שדה יפה עם, אתה יודע, או משהו כזה, או אם עושים משהו קמינרי, אני מניח, כי בכל זאת אני בטוח שכשהוא הגיע לשם, אלא אם כן הספינה הזו הייתה כל ימי חייו בתנועה, מה שאני, I doubt that, אז אני בטוח שהוא זכר איך קמינר נראה לפני, נכון? הוא אמר באמת באחד הדיאלוגים, שיש לו איזשהו זיכרון מאוד עמום מהעולם שבחוץ, אבל אתה יודע מה, כל זה לא משנה, כי פשוט היה אפשר ליצור העתק של העיר או הכפר או מה שזה לא יהיה שאימא שלו הגיע ממנו. עכשיו שים לב שבסוף... אז זה מה שאני אומר, ליאור, זה בדיוק מה שאמרתי. אמרתי שאני בטוח שהוא זכר את קמינר, איפה שהוא גר לפני. אני לא בטוח שהוא זכר את קמינר, אתה בטוח, אני לא יודע למה, אני רק אמרתי שהוא אמר שהוא זוכר את העולם שבחוץ, לא, לא יודע מה זה אומר. אני לא, בלי קשר למה שהוא אומר, אני אומר את זה כי לדעתי הוא לא היה שם, אמרת שהוא בן 6, נכון? או משהו כזה לדעתך, אני מעריך, לפי איך שהוא נראה, זה נראה כאילו הוא איפשהו בין 5 ל8 כשהברן קרה. אוקיי, יפה. אז בזמן שהדברים האלה קרו, הרי אני לא חושב שכל ימי חייו הוא היה על הספינה הזאת, הקייף, עם אמא שלו. אני חושב שאתה יודע, הוא היה שם זמן מסוים, ולפני זה הוא חי במקום הזה בקמינר. אז למה שילד בין 5 או 8, בין אם הוא אנושי, וולקני או קמינרי, לא יזכור איך נראה הבית שלו, הסביבה שלו ב5 שנים, עד 8 שנים הראשונות שלו לקיומו? כי עברו 120 שנה מאז, והזיכרון מאוד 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 התעמם. לא, ליאור, אתה לא מבין על מה אני מדבר, אני לא מדבר עכשיו
אני מדבר אלא, בזמן שהוא היה ילד, ואמא שלו נפטרה. אז למה שההולוגרמות לא יעשו את הספינה לאיך שנראה הכפר שלו, או משהו כזה? אני מסכים איתך, אני מסכים איתך. זה מה זה, שאמרתי, לא כן. אמרתי עכשיו בזמן שהם הגיעו אליו, אמרתי לפני זה. ואיך שזה נראה, הסביבה שהם עשו שם, זה לא נראה לי כמו סביבה של כפר בקמינר. לא, זה לא. אז זה העניין, זה ואפילו מה שהיה צריך לדמות. זה הנקודה שלי, לא את לא יודע, המקדש האפל הזה שהם שמו אותו שם. נכון, אני מסכים איתך. זה נראה כאילו הם לקחו שם כל מיני דברים, אולי מהפולקלור של הקמינרים, אבל לא מחיי היום יום, וזו בחירה מאוד מוזרה. אלא אם כן, אתה יודע, אולי הוא עצמו השתעמם במהלך ה-120 שנה האלה ושינה את זה כמה פעמים. זה כמובן שתדע. אפשרות, אני מסכים שזה בהחלט אבל אפשרות, אבל למה? למה? בדיוק, אף אחד לא מספר לנו את הדברים האלה. כן, אין זמן להרחיב, אמרתי לך, נו. בקיצור, אז מה שאני מנסה להגיד זה שאני מתקשה להאמין שבמשך 120 שנה הוא לא התפרץ אפילו פעם אחת. נגיד, כאילו הוא ראה את אמא שלו מתה באופן די מחריד, התפרץ, הברן קרה, ואז אחרי זה הוא נרגע ולא התפרץ שוב במשך 120 שנה. כנראה. אולי הוא היה באיזשהו סוג של, לא יודע, אולי הסביבה שכן שמו אותו ברוב השנים האלה, אני מניח, הייתה מאוד ליטרגית, או משהו כזה, או שההתפרצות הזו לקחה ממנו הרבה כוחות, וכשהוא נרגע, אז כל הסביבה כבר הייתה רגועה, והוא כבר לא ראה צורך יותר, או שהיה קטן מדי, לא יודע. אוקיי, טוב, השערות מעניינות. אני מנסה למצוא, אתה יודע, זה מה שאני אומר. כן, כן. לא, בסדר גמור, בסדר גמור. לא בציניות, השערות מעניינות באמת. תשמע, ילד, אתה אף פעם לא יכול לדעת, במיוחד שזה ילד קלפיאני, אנחנו לא יודעים מה כן ישפיע או לא ישפיע. אולי ההולוגרמה הזאת של האלדר כבר הייתה קיימת שם בתוך הזיכרון, ואולי הוא הרגיע אותו גם כן. מה שאני הבנתי זה שממש לפני שהברן קרה, ממש קרה זה שאימא שלו שמה אותו בתוך ההולוגרמה עוד לפני שהיא דרדרה, ואמרה לו אל תצא משם, ואז הוא יצא משם וראה אותה עומדת למות, כן. ואז היא אומרת לו, אמרתי לך אף פעם אל תצא מההולוגרמה, אל תחבט הולוגרמה. ומיד אחרי זה מתה. כן, לא, יכול להיות שלא יודע, אולי הוא שמע משהו או ראה משהו מבחוץ ולכן הוא יצא. אבל אנחנו לא יודעים למה, אבל אני אומר שמיד לא יודעים, כן. אחרי שהיא אמרה לו את המשפט הזה, היא צנחה ומתה. כן, כן, אז נכון, אז אני אומר How convenient. לא, אז אני אומר שאולי הוא שמע משהו, אולי הוא שמע אותה צועקת או משהו, ואז הוא יצא החוצה מההולוגרמה, כן, לפני ואז שהוא היא ראה אמרה אותה, לו, גם הוא ראה את כל הגוויות. ואז כן, הוא שואל מי אלה, אז הם לא יחזיקו, הם לא שרדו, משהו כזה. כן, ואז, כן, ואז זה קרה. אז יכול להיות שאחרי שהוא התפרץ ויצא ברן, אז הוא חזר פנימה מהר, והפעיל את ההולוגרמה, ואז הכל פתאום נראה שלב ורגוע, ואולי הוא חשב שזה היה חלום והוא הדחיק את זה. גם אלה אופציות מאוד מעניינות, וכל זה באמת היה מאוד מאוד מעניין, אילולא הפרמיס הזה של הברן קרה בגללו, שהוא הורס את כל האמינות של כל דבר. זה פשוט נורא וולטל, כל העניין הזה. זה נורא מה? וולטל. יש מה פה וולטייל? כאילו, זה שאתה תולה את הפיצוץ של כל הדיליטיום בגלקסיה על סערת הרגשות של ילד. עזוב שזה וולטייל, זה פשוט טיפשי, זה כן. לא מאפשר לי... אבל הסיבה שאני לא רוצה להתמקד בזה, שנייה. זה כי דיברנו על זה כבר בפרק הקודם. כן, אבל פה הם איכשהו מספיק נתנו לך הסבר לאיך זה, הם מנסים, אתה יודע, להתעלות, לא באילנות גבוהים, אלא בעשבים קטנים. זה מה שהם מנסים להתעלות בהם. וזה לא מצליח להם גם כן, אפילו זה לא מצליח. הרעיון שכל הדיליטיום קשור אחד לשני דרך סאבספייס, זה פשוט, אתה יודע, זה מתחשק לי לתלוש את כל השערות שנשארו. ואין הרבה, אז לא כדאי. בסדר, אבל עוד לא הגענו לזה, עוד נגיע לזה, למרות שכבר כמה אפשר למצות את הגרייפ הזה, אבל בכל מקרה. תראה, אני לא יכול, אני באופן אישי לא יכול לתלות את כל הדברים האלה במה שקרה לו, אז הדיבור עליו זה סוג של דיבור לשווא, כי אני לא מאמין בזה באמת. אבל אם אתה רוצה סתם להתעסק על מה קרה לילד קלפיאני בתוך ההולוגרמה שלו, אז
רק ככה אפשר לדבר על זה מבחינתי. לא, אני שואל בעיקר כדי לראות אם לא פספסתי משהו שאמרו בפרק ואתה יודע, דברים כאלה. אז זהו, אז לגבי זה באמת... אחרת הייתי מגדיר את זה כמשהו שהוא דבר גרוע מלכתחילה ולא תלוי באוויר. כן. אוקיי, לגבי מה שדיברנו קודם, מה שהזכרת קודם עם איך קורה שהגריי פתאום מקבל מניפסטציה חומרית ומופיע שם לצד אדירה, אז... לא, זה ברור לי למה הולוגרמות לכאורה זיהו אותו ונתנו לתודעה שלו, נגיד, ביטוי הולוגרפי. למה אחרי זה קורה, ואיך זה שהוא שרד וכולם רואים אותו, אם הוא היה פעם, לא יודע, רוח, איזשהו, לא יודע, פורס גוסט. וואי, נכון, זה דימוי טוב כפורס גוסט. רק שלפורס גוסט, אתה יודע, יש איזושהי משמעות בתוך העולם של סטאר וורס, כי הם כולם קשורים דרך הפורס, כן? כן. פה אין משהו שיקשר את אדירה לסתם עץ, ולכל מעבר לזה שהם החליטו שהיא הבת המאומצת שלהם, או מה שזה לא. לא, זה לא קשור, זה משהו אחר. זה... לא הבנתי, אז מה התהייה שלך לגבי גריי ואדירה בהקשר הזה? כאילו, בהקשר של איך שהוא... זה שהיא ראתה אותו בתור משהו שקשור לנפש שלה, זה נניח, זה בסדר, זה נגיד, אתה יודע, אפשר להגיד רומנטי או מרגש, או נגיד אם זה היה באמת מרגש למי שזה מרגש. אבל ההמשך של זה, שזה פתאום הופך להיות משהו שכולם רואים, זה כבר מעצבן. אבל משהו שכולם רואים, כי ברגע שהוא הפך להולוגרמה, וגם האחרים בחוץ ראו אותו, והבינו שמדובר ביצור שהוא יצור נפרד מהדירה שרוצה לחיות. אבל איך בדיוק הוא יצור נפרד מהדירה? הוא מת הרי. איך הוא יצור נפרד מהדירה? דרך השיתופן, דרך ההוסט, כאילו הם אף פעם לא מתים לגמרי. ראית את זה ב-DS9. בסדר, אבל בדרך כלל אין שתיים שחולקים את אותו אחד. נכון, בסדר, קרה פה משהו חריג מבחינת הטריל. אני יכול לקבל את זה, כאילו אני יכול לקבל שכשרוצים להרחיב, בלי קשר לדיסקאברי, כשרוצים להרחיב בסטארטרק על הטריל, אז ייתנו גם טייק כזה, שבו פתאום יש כאילו כמו מין אישיות דיסוציאטיבית של שתי אישויות נפרדות בתוך גוף אחד, ושזה נובע ממשהו טיפה חריג בהוסט, בשיתופן. אני יכול לקבל את זה אבל האישיות הזאת היא נמצאת מחוץ לשיתופן. השיתופן נמצא בתוך אדירה, נכון? נכון. אז יש את אדירה ויש את כל מה שזה, וזה יש לו כבר אישיות נפרדת שיצאה מחוץ לשיתופן ומתקיימת מחוץ לשיתופן. מה, אתה מתכוון בתוך ההולוגרמה? מסתבר שלא רק בתוך ההולוגרמה. לא, רק בתוך ההולוגרמה. ברגע שהוא... כן, אבל הוא אומר לו קולבר וסתם עץ נמצא דרך לשים אותך שכולם... בסדר, נמצא דרך כי הוא הבין שצריך כאילו... הגריי הוא לא סתם יציר דמיונה של אדירה, הוא איזשהו מימוש של יצור חי שהיה בתוך טל, בתוך הפונדקאי הזה. ליאור, זה יותר בריאלם אוף פנטסי שבדרך כלל אתה לא ממש אוהב. אז... אני פחות רואה את זה ככה, זאת אומרת אני רואה את זה כאיזושהי סטייה של איך previous hosts מאוחסנים בתוך השיתופן. אבל ה-previous host אמורים להיות זיכרונות, הרי דיברנו על זה כבר כשדיברנו על הפרק עם שכל הזיכרונות, שכחתי את הפרק עם דקס וכל הזיכרונות זה facets, אבל זה יותר מזיכרונות, זה ממש האופי שלהם. אתה אמרת שזה זיכרונות, אני אמרתי שזה ישויות, ואתה אמרת לא, זה כבר, זה לא ביולוגי, זה לא מדעי, זה יותר פנטסטי, אתה אמרת את זה, תשוב אחורה ותקשיב לפרק הזה. אני אמרתי שזה... יכול להיות שאני אצטרך לאכול את הכובע לגבי זה. אני אתן לך קצת חרדל. טוב. בקיצור, אז למה זה נראה לך כזה פנטזיונרי בקטע הזה? זאת אומרת, למה את מה שהיה בפאסץ אתה יכול לקבל ואת זה לא? כי פאסץ הם לא חיו מחוץ לשיתופן, ולא מצאו להם דרך... הם עברו לגוף אחר, זה לא מספיק פנטסטי בשבילך? מה זה? הם עברו כל אחד לגוף של מישהו אחר. אבל אתה יודע, הם לא היה להם חיים מזה, הם היו כולם מקושרים לדקס, וברגע שזה הם כולם חזרו לדקס. לא היה להם תודעה עצמית של חיים נפרדים, ליאור, זו הנקודה שלי. הייתה להם, ההוא למשל, שהיה פושע, הוא לא רוצה לחזור, הוא רצה להשתלט על סיסקו, ואולי הוא היה מצליח. זה הכל במסגרת האולי.
ואני מעולם לא הבנתי שזה, כשאתה אומר על זה אני מבין את מה שאתה אומר, אבל זה לא נראה כאילו, זה לא נראה לי כאילו זה היה אחד מהאוס שלה שפשוט רצה, שעדיין היה בחיים, מסתבר, אלא יותר נראה כמו רוח שאיכשהו, שבכוח הרגש ביניהם קיבלה חיים. זה מה שאני הרגשתי. אז עוד פעם, אני לא יודע למה הוא דווקא מופיע, כאילו בדמיונה של אדירה. אבל זה בדיוק העניין, בגלל שהיה להם קשר רגשי, בגלל שהם היו אוהבים. בסדר, אז אוקיי, אז אתה נותן פה הסבר שהוא איפשהו, אתה אומר שכאילו בגלל שזה רגשי זה פנטזיונרי, אז אולי אתה יכול לבוא ולטעון שהקשר הרגשי הזה מוצא איזשהו ביטוי ביולוגי בתוך השיתופן, ולכן השיתופן חושף את גריי יותר משהוא חושף הוסטים קודמים אחרים בתוך אדירה. אתה יודע, אני פשוט, אני תוהה לגבי זה, כי לא יודע, זה שוב פעם לא ממש מוסבר, אבל שיהיה. אני אחיה עם העניין הזה, כי זה באמת לא... אוקיי, לא בסדר. לא מקושר לאף אחד מהדמויות. אף אחד מהדמויות לא באמת מעניינת אותי, אז זה לא באמת משהו שהיה מטריד אותי, כמו שאם דבר כזה היה קורה בדיפ ספייס ניין, זה היה קצת יותר מציק, אתה יודע, כי זה היה במסגרת של משהו הרבה יותר מקורקע, מאשר מה שיש פה. אוקיי. בכל מקרה, התהייה שלי הייתה לגבי זה שאם בספינה קמינרית בת 120 שנה הם היו מסוגלים אני לא יודע בדיוק איך המימוש מתבצע מתוך אדירה, אם כאילו הוא יוצר שם איזשהו, אם המחשב יוצר איזשהו מודל מלא של גריי ואז מקרין אותו כהולוגרמה, או אם הוא מקרין את גריי דרך אדירה באיזשהו אופן. זה כבר strain credibility, אני חושב שעדיף שזה כבר יהיה ההסבר הראשון שלך. אני גם מסכים, אבל אני לא בטוח שזה ככה, אבל לא בדיוק מסבירים לנו, אבל בכל מקרה זה מוזר שאף אחד בפדרציה לא בא ואמר לאדירה, טוב, אתה יודע מה, אולי אתה יודע, אולי היא לא העלתה את זה בפני אף אחד והניחה למה שזה יעניין איזה מישהו? למי זה אכפת? לא יודע, תראה, זה היה אכפת לאנשים שסבבו אותה, אבל זה תמיד היה מהצוות של הדיסקאברי ולא מישהו... הם החליטו שהם הורים מאמצים, אז זה אכפת להם. אף אחד לא בא ואמר, רגע, אדירה, את חובה כאילו סימביות, את חובה כאילו הוסט קודם בתוכך בתור תודעה נפרדת, אנחנו יכולים לשחרר אותו מתוכך באמצעות הולוגרמה, אבל בסדר, זה כאילו, אולי זה מצב מוזר, כי זה, אתה יודע, הם אף פעם לא נתקלו במצב כזה של טריל שחווה בתוכו תודעה נוספת, אז אולי זה לא כזה מפחד. בקיצור, אני מוחק את הדבר הזה בתור משהו שלא הבנתי. אוקיי. טוב, רגע בוא נראה עוד מה חשוב ומעניין ממה שרשמתי. נתנו שם לאחד מהלוטננט חסרות השם שם. הנה משהו. והוא נשכח. לוטננט איינה. שיהיה, לא יודע אפילו למי אתה מתכוון. אחת שהיא אישה לבנה. זאת הברונטית? כן, אישה לבנה ברונטית, שאין לה שום attachments או משהו כזה. אז הנה יש לך אחת כזאת, קוראים לה לוטננט איינה. תגיד, איך אוסיירה יודעת על זה שהמיין שילד אמיטר של המטה הוא מוסווה כמערך דפלקטור משני? מאיפה המידע הפנימי הזה? וואלה, אולי יש לה מרגלים. יש לה מרגלים, אז למה לא הראו את המרגלים האלה, או רמזו אפילו מי זה יכול להיות? לא יודע, אולי הם סיפרו לה על מה שקורה בתוך העניין הזה, וזהו. מרגלים זה עניין גדול, אתה יודע, נו, אתה מצפה שמישהו שהמעמד המוסרי שלה מפוקפק, נגיד. לא, זה לא, אני מצפה מכותבים של סדרה שאם זה מה שקורה, אז אתה יודע, המרגל הזה ייחשף באיזשהו שלב. או שלפחות ירמזו שהיה מרגל. הוא לא מספיק חשוב לי, לא מספיק חשוב. לא, מילא היו רומזים שיש לה מישהו בפנים, אז הייתי מבין את זה. בסדר, לא יודע, היא למדה, לא משנה, זה לא נראה לי כזה חשוב. ידע, בסדר, אתה יודע, אם נתרכז באמת על כל הדברים הקטנים האלה, אין לזה סוף. ובאמת אין לזה סוף, אתה יודע. אוסיירה מורה לוורידיאן, הספינה שלה, לשלוח מטען של פסטיסיידס,
כאילו קוטלי חרקים? כן, זה כאילו, אתה יודע, היא התרגלה כבר עם כל העניין הזה של חרקים והאוכלי יבולים מקווייג'אן, שהיא הפכה להיות משרד ההדברה בגלקטי. מי בחדר הכותבים חושב על רעיון כזה? אני כאילו, חושב שהוא קוטלי בעצמו, חרקים בקרב לדעתי חלל. הוא שאף קצת מהחומרי הדברה האלה בעצמו, מי שכתב את זה. זה כמו פרודיה, זה כמו ספייסבולס, כאילו כשאתה עושה פרודיה על משהו, אז אתה כן, שם טרופס, וזה מה שם דברים שעצוב, אתה כאלה. יודע, זה לא אמור להיות מצחיק. ועוד מייקל שומעת את זה, וזה מה שגורם לה לבקש לדבר עם ונס, כאילו היא מבינה את החומרה של הדבר הזה, ואיך היא יודעת מה זה אומר ומה זה יעשה, וכאילו למה שזה יהיה יעיל בכלל, כאילו אם אתה שולח מטען של משהו כימי, אתה יורה אותו על ספינה, הספינה תזהה את המטען ואז היא פשוט תירה, כן, אתה ואיך זה יודע, בדיוק ייכנס לשאטל בייז, לאיירלוק? אין לי מושג, זה כאילו נראה לי כמו משהו שהתרסק על המגינים והתאייד. ובחלל, אתה יודע, זה לא על אטמוספירה נגיד, אתה יודע שיש לך איזה משהו, זה כל כך בולשיט. אוקיי, טוב. מה שמעניין זה שכמה מהר ניבר החליט לשמור אותות המצוקה ולשלוח כוחות. כן, נכון, שכחתי את זה גם כן, כאילו ככה ממש שכנע אותה. באנו לעזור. אתה יודע מה זה הזכיר לי? רק הרבה יותר מגוחך. את זה שהאלפים, אחרי שהם לא רצו לעזור אתה יודע, לצרות של בני אדם בשום פנים ואופן, שלחו את חיל המצב הזה לעזור לרואן ב-The Two Towers, אתה זוכר? ממש לפני זה. אני חשבתי על האנטס, לא על האלפים. כאילו אוקיי. שלקח להם מלא זמן והם היו צריכים להתדיין בינם לבין עצמם. האנטס, ליאור, אתה יודע, הם בני 3,000 מיליון שנה, לוקח להם זמן לחשוב לאט. אבל במקרה הזה זה היה יותר כמו, אנחנו חושבים לחזור, לא נחזור, נראה, אולי, יכול להיות, תנו לחשוב, אנחנו רוצים את הזה שלנו, ופתאום, ברנם שלחה לנו עוד מצוקה, בוודאי שאנחנו נבוא להציל אותה. מיד, כאילו, מהרגע שהאות המאו... אמא שלה בקורת מילת לחשה על אוזנה של המנהיגה. מה גם שכאילו, הקטע שהם... סליחי. כן. אז מיד הגיעו האלפים החללים, לחצי שנייה חשבתי שינהיג אותם, איך קוראים לו, אלנור, אם הוא עדיין בחיים, אבל הם מיד הגיעו וגם קוראים להם רייזורס, אתה יודע, תראה איזה יופי. רייזורס? על מי אתה מדבר? הם אמרו משהו כזה? על מה? מה זה רייזורס? זה השם של הספינות שלהם. באמת? אמרו את זה? ניבר, קוראים להם רייזורס, כן. אוקיי, פספסתי את השורה הזאת בדיאלוג, רק שהגיעו ניבר. זהו, אז אני אומר, זה מאוד הזכיר לי את הקטע הזה, שאגב לא נמצא בספרים של טולקין, לא נמצא בשר הטבעות, הקטע הזה שבא המשלחת הזאת של... שכחתי את השם שלו. למרות שסינמטי זה היה פנטסטי, זה היה נהדר, כי המדים שלהם מאוד יפים, ונותן לך את החווה הזאת של המידל אלף שלא באמת קרתה, אצל טולקין, אבל זה היה קטע יפה. כמובן שהרבה מהם מתו גרוסם לי מיד אחרי זה, אבל אתה יודע, בסרט הזה הייתה לזה משמעות, רצו להראות שיש קשר עדיין בין בני אדם, רואנס במקרה הזה באלפים, אז היה לזה משמעות. פה זה פתאום, אתה יודע, אחרי כל מה שראינו לפני זה על ניבר, אבל ברנם שלך. ומתי בדיוק היא שלחה את האות הזאת? אני יודע שהיא דיברה עם אמא שלה, אבל לא ראיתי בשום פנים ואופן שהיא אמרה זו ברנם, ניבר, שלחו קצת עזרה, אנחנו מתפוצצים פה. לא, היא לא אמרה משהו כזה, זה פשוט, אמא שלה כנראה פרשה את זה שהיא צריכה צי, אז היא פנתה לנשיאה של וולקן ואמרה לה, את שומעת? ברנם צריכה צי. של ניבר, אל תקרא לזה וולקן, יש שם חצי רומולן. סליחה, אתה צודק, ניבר, ואמרת, ברנם הבת שלי צריכה צי. ואז כזה הנשיאה מסתכלת עליה ומצמצת, ואז היא אומרת, אני צריכה לצייר לך תמונה? סליחה, שום דבר, מיד אני שולח חצי. זה מה שאמרתי, רק בדרך אחרת, כן. רציתי להגיד שעוד דבר נחמד שהיה, זה במסגרת מה שאמרת בהתחלה על סרו, זה היה הנקודה המעניינת הזאת שהוא היה אמור להכין איזה מאכל קלפיאני קלאסי, סיינולם. סיינולם. זה אתה anglicised it, אבל זה משהו כמו סיינולם, אתה יודע, בכל זאת זה משהו קלפיאני, זה לא אנושי. זה היה מעניין, והוא אומר, איך אתה יודע על זה, וכהנה, וכל העניין ואתה יודע, אתה רואה שדאג ג'ונס מת להיות נראה שהוא מת להיות בתוך האיפור שלו עוד פעם, בשביל לשכנע את סוקל. ככה אני הרגשתי לפחות. אוקיי.
טוב, בוא נמשיך. עוד דברים שאתה לא מבין. מייקל אומרת לאוסיירה, you are out, ממש אחרי שהיא אומרת עם הפסטס, אז היא אומרת לה, היא מבקשת ממנה להתקשר איך קוראים לו? לוונס, והיא אומרת לה, you are outnumbered and outgunned, you have nothing to lose, כשהספינות של ניבר הגיעו. ולמעשה אני חושב על זה שלאוסיירה יש everything to lose בנקודה הזאת, כי אם היא תעשה טעות, היא תמות וכל הארגון שלה יקרוס, שזה מה שקורה באמת, רק לא מהסיבות שהיא חשבה. או לא יודע אם הוא יקרוס, אבל הוא כנראה יחטוף זעזוע שהוא כנראה לא... זה מה שהם אומרים בסוף, שהוא חטף איזשהו מכה קשה והוא נעצר. בדיוק, וזה כאילו, אתה לא מבין לאן הם הולכים פה עם זה, כי בפרק הקודם אתה מבין שאוסיירה, קודם כל כולם פתאום מתחילים לקרוא לה מיניסטר, גם האנשים שתחתיה זה מיניסטר אוסיירה, פתאום היא לא וורלורד חללי כזה, היא מיניסטר. דבר שני, יש כאילו איזשהו מיניסטריון כזה של עוד מיניסטרים שם, ואני לא יודע אם זה משהו כמו דמוי פרלמנט באמרלד צ'יין, ואנשים מקבלים שם החלטות, והיא שכנעה את האנשים שמקבלים החלטות, זה מה שהיא אומרת לוונס בדיאלוג שלהם שם עם המשא ומתן. נכון. אבל אחרי זה נראה שהיא כן כאילו עומדת בראש. קיצר, הם בעצמם לא סגורים אם היא מיניסטר אחת מעוד מיניסטריון, כמו שקראת לזה, או שהיא סוג של פריים מיניסטר, שהוא גם וורלורד בזמנו. אני לא יודע מה היא, אבל זה מוזר קצת שאם הארגון הוא כאילו, לא יודע, אולי זה כמו מיליציה כזאת באפריקה, שאם אתה הורג את הוורלורד הראשי שם, אז הארגון קורס, ומישהו אחר יכול לקחת את זה כמו טרן אמפייר, הם הרגת וורלורד אחד, וורלורד אחר יתפוס את מקומו. אז זהו, אולי הם לא פיתחו את כאילו מנגנון החלק הזה, שבו, למרות שזה לא הגיוני, כי האמרלד צ'יין נראה שהוא קיים כבר עשרות שנים, אם לא יותר מזה. לדעתי בעוד שנים, אבל לדעתי גלגול מסוים שלו היה קיים עוד לפני הברן. כן, אבל בוא נגיד שבגלגולו... הוא התעצם אחרי הברן. בדיוק, אז הוא ככה לפחות מאז הברן, ולא יודע, אולי אוריונס הם כאילו, אולי היא בת 150, ורק נדמה לנו שהיא צעירה. טוב, עם האוריינס אנחנו גם בכל זאת יודעים שהקשר שלהם לעניין הזה הוא כנראה איזשהו סוג של רנמנט של האוריין סינדיקט. הנקודה היא פה שהעוצמה של האנדורים היא זאת שנתנה להם כנראה את הקרידנס שלהם, בגלל שבכל זאת האנדורים היו גזע מייסד מהפדרציה, ואחרי שהפדרציה התפרקה או מנכסיה או שירדה בגודלה לכמות קטנה הרבה יותר, אז היה צריך משהו, אתה יודע, מעצמה, כי האוריינס מעולם לא היו גוף אחד מאוחד, אתה יודע, הם תמיד פה ושם ופה ושם. אבל אתה יודע, הבעיה הגדולה היא פה זה לא שאתה לא יודע, ליאור, הבעיה זה שהם לא יודעים, שמי שכתב את זה לא יודע, אם היא מיניסטר או פריים מיניסטר, הם לא סגורים על זה, הם לא מסוגלים לתת משהו אחד קוהירנט לגבי זה. לא, אין בדיוק, זה בדיוק ככה. תראה, כאילו, לפי מה שיש בוויקיפדיה, אני מקווה שזה מקור מספיק אמין בהיבט הזה, 15 תסריטאים שונים כתבו את כל 13 הפרקים האלה. זה ממש הרבה. זה ממש הרבה תסריטאים, זה כאילו too many cooks, מצב קלאסי של too many cooks in the kitchen. כן, הבעיה שאף אחד מהקוקס האלה הוא לא קוק מוצלח במיוחד. אז זהו, אני לא יודע, יכול להיות שאולי חלק כן, ואם היו נותנים להם יותר, מצד אחד, או שהיו נותנים להם, היו בונים משהו הרבה יותר, או שהיו נותנים להם חופש פעולה ויותר מקום פר פרק להתרחב אליו, או לחליפין שהיו אחרים שהם העלו רעיונות שהם כאילו מרחיקי לכת, אבל הם הרחיקו לכת איתם יותר מדי, ושואו-ראנר אחראי ואינטליגנטי יותר מקורצמן, היה עוצר אותם ואומר להם לא, זה לא נכנס. עכשיו אין לי מושג. תן לי לתקן אותך, לא יותר מקורצמן, שואו-ראנר אינטליגנטי ואחראי, פסיק, לא קורצמן. בסדר, אוקיי, אני מתנסח פה בלשון סגי נהור. בקיצור... מה סגי נהור? אתה ממש בית הלל. כן, בקיצור, אז אני לא יודע מה קרה שם באמת בחדר הכותבים, אין לי מושג, ברור לי שמשהו מאוד מאוד גרוע הולך שם, אני לא יודע מאיזה כיוון, אבל זאת אומרת, זה ניכר מאוד. אז זאת אומרת, זה שכמה תסריטאים שונים כותבים את אותו קו עלילה, זה ניכר. אוקיי, אז נמשיך לדברים טוב, יש לי פה עוד כמה דברים, אבל נדלג עליהם כי הם לא כאלה חשובים, ונעבור לדברים שבעיניי הם irredeemable.
כרגיל יש לנו קרב סטאר וורזי, אבל מטושטש, לא יפה, כאילו קרב מטושטש עם הפילטרים הכחלחלים של הסדרה הזאת, והגרנולרים האלה שהם כביכול נוצרים בגלל זה שהכל מתבצע בתוך השילד וול של ההדקוורטרס, כן. אבל זה כאילו לא נעים להסתכל על זה, זה כמו להסתכל דרך פילם, כאילו פילם מקולקל שצולם עליו משהו. והכל... כן, זה כאילו נהדר את האיכות, איך נקרא לזה, לא מלנכולית, אלא נוסטלגית, כשכבר אתה רואה משהו בפילם, זה נותן לך איזושהי הרגשה, אני אוהב לראות דברים בפילם לפעמים, כי זה נותן איזה סוג של הרגשה כזאת נוסטלגית, זה לא, זה ממש לא. אז נכון, אתה צודק, זה לא, זה פשוט CGI, כאילו, זה לא שה-CGI עצמו זה גרוע, זה החלטות העיצוביות שם הן גרועות. לא, בחירה עיצובית, כן. בדיוק, הכל אפל ולא ברור, ואתה צריך להתאמץ כדי להבין מה הפרטי, וזו סדרה שמלכתחילה צולמה ב-4K, עם האפקטים ברזולוציות הכי גבוהות שיכולות להיות. ולמה זה נראה ככה? איזה מין תוצאה הזאת? כאילו, אתה מסתכל על סצנות קרב בדיפ ספייס 9, שגם, כאילו, זה לא הדברים שהכי הלהיבו אותי בסדרה, admittedly, אבל הן הרבה יותר נעימות לצפייה, נוחות, ואתה מבין מה קורה שם. ראית שעכשיו, אמנם בינתיים עשו רק את הסצנות חלל, אבל יש Machine Learning שעושה את הסצנות האלה ב-4K. כן, ראיתי, זה יהיה מעניין, אתה יודע, אם זה יתרחב. נראה יפה, ממה שראיתי זה נראה מאוד יפה. בשנים הקרובות למצב שזה... הבעיה, אתה יודע, שזה פחות CGI, יש הרבה פילם שם, או משהו כזה. כן, לא, אבל אני חושב שכאילו חלק מהסצנות הם, לא, נגיד עשו את הפתיחה של DS9 ב-4K באמצעות ריסקיילינג טכנולוגי, AI, ושם יש גם צילומים של דברים שהם פרקטיקל אפקטס, כמו התחנה עצמה, זה לא CGI. נכון. אז אפשר לעשות את זה, אפשר לקחת את זה בדיוק העניין, כאילו אפשר לקחת קטע מהסדרה שסתם, אתה רואה את הדמויות הולכות שם, לעשות לו אפסקיילינג, וטוב, האפסקיילינג הרגיל שיש לך היום בטלוויזיה או בטלוויזיות דיגיטליות הוא לא מספיק טוב, אבל בשנים הקרובות אולי זה ישתפר משמעותית, ואתה אולי לא תראה את ההבדל בין נייטיב 4K ל-4K שעבר אפסקיילינג כזה. אתה יודע, פה השיוו אפילו לא ל-4K, שיהיה Full HD, זה הנקודה. כן, לא משנה, אם יצליחו לעשות Full HD, אני מאמין שמתישהו יצליחו לעשות זה גם ל-4K, אבל לא יודע, אולי זה לא ככה, אולי יותר קל. לא, תשמע, הנקודה היא ליאור, שמפול HD ל-4K הרבה יותר קל לעשות מאשר מ-480p ל-Full HD. יכול להיות, כן, זה כנראה לא לינארי. טוב, בכל מקרה, אז ה-CGI פה הוא פשוט מאכזב, אין מה להגיד בהיבט הזה. ברמה של הבחירה העיצובית, אני מסכים איתך. כן. ספינה בת 1000 שנה, שרק עכשיו עברה שדרוגים, מחזיקה מעמד יופי נגד 11-12 ספינות מודרניות של הפדרציה שתוקפות אותה שוב ושוב, ואתה רואה את המגינים כאילו, וזה כאילו, אתה יודע, כאילו הם יורים עליהם בקפצונים. כן, וכשהיתרון הטקטי היחידי שיש לה, שכנראה על כל הספינות בגלקסיה, שזה הפטרור, לא ממש פרקטי פה. נכון, זה לא שהם יכולים לעשות את הפיקארד מנובר מולם. כן. אז עם פטרור. כמו תמיד יש דיאלוגים הזויים או טיפשיים בסדרה הזאת, שהם כאילו פילרים, או שהם כאילו איזה מין ריפוד להראות לנו למה דמות מסוימת מתנהגת כמו שהיא, אבל בגלל שהמניעים פשוט לא מתאימים לדמות, כמו במקרה של אוסיירה, עם בהתחלה כאילו וורלורד כזה, אחרי זה פתאום יש לה רצון לשלום, ואז פתאום היא עושה סיבוב פרסה למלחמתיות שוב בפרק האחרון, או במקרה של אורליו שמתחיל כמישהו שאוסיירה הצילה, ויש לו רקע של איזה 30 שנה איתה, ואיכשהו לא באמת מבין מי היא, ועל איזה מין דלק היא פועלת, אז הדיאלוגים שקשורים אליהם הם פשוט קשים לצפייה. אתה רואה את זה למשל כשאוסיירה מדברת עם מייקל כשהם חשבתי שהתכוונת על הדיאלוג שלה עם אורליו. כן, דיברנו על זה בפרק הקודם, אבל רציתי לתת דוגמה גם מהפרק הזה. לא, החדש הזה, הדיאלוג בפרק הזה עם אורליו, שהיא סוף סוף הוא אמור להבין שהיא ככה בגלל שהיא חונקת אותו. זה סתם כאילו בוקר טוב איפה היית ב-30 שנה האחרונות, אבל הדיאלוג הזה כשלעצמו היה פחות גרועים,
כאילו כן, הדוגמה שלי הייתה יותר ממה שאתה רואה בסצנה הבאה, אחר כך כשהיא נמצאת שם עם מייקל, והוא רוצה להכריח אותה להגיד איפה הקורדינטות, כן. אז למה היא לא חוקרת אותה דרך אגב? היא גם יודעת איפה זה. אולי היא לא יודעת שהיא יודעת איפה זה? אולי היא לא יודעת שהיא יודעת את זה, אני יודע שכאילו בוק יודע והוא מסתיר את זה. אז... טוב, לא יודע. אני במקום אוסיירה, במקום לדבר, הייתי חותך למייקל יד, ואומר לבוק, אם אתה לא מדבר עכשיו, אני חותך לה גם את שאר הגפיים. ואתה יודע, ככה מתקדמים בארגוני פשע, חותכים איברים. כנראה שאתה צודק ליאור. אז אתה יודע, יש לך דיאלוגים אולי במקום. יש לך איזה מחשבות להשתמש במייקל לדברים אחרים, לא יודע. כן. יש את הקטע שאוסיירה מדברת עם האדמירל, ומייקל רוצה שהוא ייסוג. וזה גם קטע טיפשי, כאילו היא שומעת אותו מדברת עם האדמירל, והיא מדברת איתו בביטחון וזה, והיא פרקטיקלי מתכננת איתו תוכנית, והיא לא קוטעת את השיחה ואומרת להם, תסגרו את הערוץ הזה, כאילו הם מדברים ביניהם, מה פתאום הם מדברים ביניהם? היא צריכה לשכנע אותו שהוא ייסוג, לא? אז היא נותנת לה לדבר. אבל בינתיים, אתה יודע, היא אומרת לו, you can trust me, you can... כן, אבל היא לא נתנה לו שום דבר פרקטי. והוא אמור לסמוך עליה, אגב, דרך אגב, כן? היא סיינט ברנאם, כן? אבל הוא אמור לסמוך עליה. בין למה? יתר הכישרונות שלה, יש לה יכולת להשפיע כריזמטית מרחוק, כאילו בין חלליות, אז... זה חדש, נו, תשמע. טוב, לא יודע. טוב, עכשיו אנחנו מגיעים לקטע שממש ממש עצבן אותי, כאילו, אחד הקטעים שהכי עצבן אותי בפרק. זרה אומר שם, כשבאותו חלק שממענים את בוק, This is what's called a no-win scenario, ואז מייקל אומרת, I don't believe in no's. אתה יודע מה זה? זה עיוות No נוראי shit. של... כן. עכשיו, אף פעם לא... לא סינריו, no win situation. המשפט המקורי זה no win scenario. אז לכן, אתה יודע, הם לא יכלו להגיד שהם חותכים את זה אחד מהשני, כן. אז הם ניסו לעוות את זה, I don't believe knows. איזה קול מתנשא ומעצבן היה לה בזה. עכשיו, מה שאני רוצה להגיד בזה, זה שאני אף פעם לא אהבתי את המשפט המקורי של קירק, ש-I don't believe in a no-win scenario. כאילו, אני כן, אבל אתה יודע. אני לא חושב שזה ריאליסטי, אני חושב שזה עוד כאילו אחד מהאספקטים המריסויים של קירק. אני מצטער, אתה לא יכול להשתמש במונח הזה לקרק. אני יכול, זה בדיוק מה שאני אעשה, וזה מה שאני מאמין שהדמות של קירק היא בדיעבד. אתה לא מסכים איתי, אני יודע, אבל זאת העמדה שלי. זה לא קשור, גם אם אתה חושב שלקירק יש אלמנטים של, אתה יודע, over the top מהבחינה הזאת, אל תקרא לזה מריסו. למה? ככה, כי זה לא, כי מריסו נועד לתאר מצב מאוד ספציפי, של מישהי שפועלת מעבר ליכולות שלה, כאישה. זה לא משנה שזה אישה, כאילו זה... אבל זה כן משנה ליאור, כי המונח הזה מתאר... תקרא לזה גרי סטו, הגרסה הגברית שנתנו לזה, אוקיי? זה דווקא נשמע כמו איזשהו מאכל מעניין, גרי סטו. ככה אמרו, יש גם גברים שהם כאלה, שהם בלתי מנוצחים וזה, וקירק היה בלתי מנוצח. לעולם. בסדר, נו. הוא תמיד היה כזה, וזה לא... זה לא ממש נכון, כי אתה יודע, רצחו את הבן שלו באכזריות, אבל בסדר, נו. זה לא, אתה יודע, זה לא היה תלוי בו. או לכל היותר, אתה יכול להגיד... יש דברים שהם לא תלויים בך, ואתה עדיין מפסיד. כן, אמרו את זה בכמה פעמים, נכון? אז בכל מקרה, אני לא אוהב את המשפט הזה, אני חושב שזה משפט לא ריאליסטי, אני חושב שזה גם מסר גרוע, ואני חושב שבאופן כללי יש סיטואציות שאתה לא יכול לצאת מהן טוב, אלא אם כן אתה מכניס את עצמך לאיזשהו מין מיינדסט של הכחשה, ובדיעבד אתה טוען שכן הצלחת להוציא ניצחון מאיזשהו סנריו, למרות שאובייקטיבית ברור שהפסדת, ובמקרה של קפטן, זה עוד יותר חמור, כי הרצון של קפטן להוכיח שהוא לא יחשל לעולם בשום סנריו, גם יכול לעלות בחיי אדם. למשל, אם הוא יחשוב שעדיף לו להילחם עוד ועוד ועוד, במקום לסגת בשלב מוקדם יותר, להכריז על איזשהו הפסד טקטי ולמזער נזקים. אתה מבין? להיערך לפעם הבאה. אבל לזכותו של קירק יאמר שהוא לא עשה את זה בדרך כלל. הוא עשה את זה כל הזמן ואנשים אצלו מתו, הוא פשוט בסוף ניצח, אתה מבין? לא, אני אומר, אבל זה לא היה מתוך ונטי.
אז טוב, תשמע, אז מה אתה אומר, כאילו שקירק הוא all knowing entity, שכאילו לעולם לא ברור שהוא לא מסוגל all לטעות, knowing entity, ברור שזה התסריט הציג אותו ככה, נו, לפחות אז עד זה הסרט רע, השני. זה לא טוב, זה לא טוב. בסדר, אבל בדרך שזה מוצג, זה לא בולט לך בעיניים לדעתי, כמו עם ברנם. זה סופר שאין לו שום בולט לי, קשר. ובגלל זה אני טוען שהוא מרי אוקיי, סו. אבל גרי עזוב, סטיו, אני מבקש. תקרא לזה מה שאתה רוצה, תקרא לזה נחום, לא אכפת לי, אבל נחום הורוביץ, בסדר. ואם אתה רוצה נדבר על זה בפרק נפרד, אבל פה מה שקורה לפנינו זה ש... בוא נגיד לכל העניין של I don't believe in a no win scenario, זה משהו שאתה יכול לפתח עליו איזשהו דיון אידיאולוגי. במקרה של המשפט של ברנם, מה זה אומר I don't believe in no's? היא אומרת I don't believe in no's. לא, זה סתם, זה בדיוק העניין. אין לזה שום משמעות. קרק לא אומר את זה בכל 5 דקות. פה זה, אתה יודע, זה בכוונה נועד להדגיש את מה שהם רוצים לבנות אותה, זה כל העניין. ואני חייב, לקחת לי את, לפני שרציתי להגיד שאפילו את המשפט הזה, זארה אומר בקול כזה מדוכא, ועייף, שאני נראה שהוא עוד דקה הולך להתחבא שם באיזשהו פינה בקיר. נכון, נכון. אני פשוט לא מבין את זה, כאילו, למה לכתוב את זה ככה? מה ההיגיון שהסאב נבל שלך יהיה כזה מדוכא ועייף? ולא בגלל שהוא הולך להפסיד, או שהוא הולך לנצח, או יש איזה איום אחר, הוא סתם, הוא פשוט כזה מבואס ומדוכא מהחיים. מה? למה? מה הקטע? כאילו, אני לא מבין, ג'ייק וובר בטח הולך לאיזשהו מקום בצד ואומר, מה זה הדבר הזה? כן, אתה מבין? כן, כן, אני מבין. בקיצר, אבל חזרה למה ל-no win שהוא אומר. scenario, כן, ל-no כאילו, win situation. עכשיו זה I don't believe in knows, אתה מבין, מה זה אומר, כאילו שאת לא מאמינה בכך שמישהו יגיד לך לא אי פעם, זאת המשמעות שאתה עשי, מה שאת אני לא רוצה, מאמינה שהכותבים יגרמו לי להפסיד אי פעם, כאילו זה מה את שהיא אומרת. תעשי מה אין שאת על רוצה, הפלוט ארמור שלי, זה מה שהיא אומרת. כן, הכל יצליח גם עם כל הנסיבות, איזה מין מסר היום ונורא ומחריד זה. אני אגיד לך איזה מסר זה, שאם אתה הדמות הנכונה, בזמן הנכון, בעידן הנכון, בעידן הווק, אז הכל יכול לעבוד לטובתך. זה מה שאני רואה. טוב, לא אכפת לי ווק, לא ווק, כאילו זה מסר אבל זה גרוע. כן. זה נכון, אבל אי אפשר להתעלם מזה. אתה יכול אולי להתעלם מזה, אני לא מתעלם מזה, כי זה מאוד מאוד בולט. זה נכון שהיא לא היחידה איך נקרא לזה? ממה שהיא שמופיעה בסדרה, כן? היא לא היחידה. כן. יש את, הקצינה הזאת שיכולה לנשום. לא לנשום או סאקון, ג'ואן, כן? ג'ואן. ג'ואן? איפה הבאת את השם הפרטי? מאיפה אתה יודע איך קוראים לה? מממורי אלפא. מה אתה חושב שאני נכנסתי לביוגרפיה שלה והסתכלתי? כן, קוראים לה ג'ואן או סוקון או משהו כזה, נכון? כן. ויש את אימא שלה, שגם היא מריסו. מריסו עם חליפת המלאך האדום. כן. וכמובן יש את ג'ורג'יו, שהיא סוג אחר של מריסו. כן. היא מרי היטלר סו. אבל כן, זה מראה מי האלה שהן בולטות וגיבורות, או אתה יודע, ההגדרה שלהם לגיבורים. אוקיי, בסדר, ספציפית לברנה, מעבר לזה שהיא אישה וכל זה, אז... זה לא קשור לזה שהיא אישה, היא צריכה להיות... טוב, אתה רוצה אומר שאני אכנס שזה לזה? קשור, אתה בא ואומר שבגלל שהם ווק, אז הם עושים אותה סופר וומן, כן, אבל זה לא רק סופר וומנים, היא לא הייתה יכולה להיות אישה לבנה. הדבר הכי שלא עשו אותה זה סטרייטית. זאת אומרת שעשו אותה לא סטרייטית, זו הנקודה שלי. כאילו, בשביל להשלים את העניין הזה, הם היו עושים אותה אישה שחורה ולסבית. אז תשמע, יש עוד כמה עונות, לך תדע לאן זה יתפתח. לא, יש לה את בוק, וזה חייב להיות, אתה יודע, אתה לא מבין שמה שקורה בעתיד זה שהמיניות של כולם היא פלואידית. זהו, אני לא מאמין בזה, ליאור, אני לא מאמין במיניות פלואידית ולא מאמין בספקטרום. כן, על זה כבר דיברנו על זה, אתה נמצא בעבר בקטע הזה, ויום אחד אתה תקבל את זה. אין שום הוכחה שהמיניות היא פלואידית, רק של ניאו-פילוסופים בעכשיו, אין שום הוכחה פיזית על זה, שזה העניין ככה מדעית, אם אתה רוצה מדעית. בסדר, אוקיי.
בקיצור, הייתי רוצה לעשות איזה השוואה, כאילו ממש הקשר של מה שדיברנו על קיר קודם, הייתי רוצה לעשות פעם איזה השוואה בין ברנם לקפטנים אחרים, נעשה את זה בהזדמנות אחרת. אני רק אבל אגיד ליאור, עוד פעם, אתה שוכח פה שהיא עד לסוף הפרק הזה, היא גם לא קפטן. בסדר, לא משנה, ללידים אחרים לצורך העניין. כן, אבל זה בדיוק העניין, היא משפילה ומדכאת כל מישהו אחר שאמור להיות קפטן. זה גם בעיה. זה גם נכון. היא לקחה לנו את ספוק כבר, ולקחה במובן של יוניפיקיישן שלו, שאמר שאנחנו מבינים שהיא הכוח המניע מאחורי האישיות שלו, ועד סוף הפרק הזה, כמו שאתה אומר, היא הולכת לקחת גם את קירק. כן. אל תשכח שמסתבר פה באיזושהי אופן שהיא גם האימפיטוס של ג'ורג'יו. זאת אומרת שאף אחד לא יכול לתפקד כקפטן בלעדיה. הנה תראה מה קרה שג'ורג'י עשתה דברים על דעת עצמה כקפטן, שאמורה לעשות, היא נרצחה על ידי פייק קלינגון בפרק השני. ומה קרה כשג'ורג'יו מהאימפריה הטירנית, גם כן לא יכלה להתקיים בלעדיה, עד כדי כך שהיא הייתה צריכה לרדוף אחריה ליקום אחר, ולהמשיך איתה במשך 2 עונות. היא האימפיטוס של הכל. אז תשמע, קרק מעולם לא היה כזה. אז בוא לא נעליב אותו. לא, קרק, שתבין, כאילו, אני לא בא ואומר שקירק הוא דמות שכתובה גרוע כמוה, אפילו לא קרוב, הוא דמות הרבה הרבה יותר טובה ממנה, אין ספק. יש לי השגות עליו בכל מקרה, אבל... בסדר, זה זכותך. זה 2 מישורים שונים, כן? אני מדבר על זה שהיא נמצאת במישור אביזמלי לגמרי, הוא נמצא במישור שאפשר לדבר עליו בתור דמות קונסטרוקטיבית וזה, עם בעיות. היא לא, היא beyond redemption. זה כזה, כאילו כל המשפט הזה, כאילו, אתה לא מאמין ב-no win scenario? קח את זה motherfucker, אני לא מאמינה ב-nose, נה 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 נה. כן. אני, אתה יודע, נחרדתי כשהתחילה להגיד שהיא תגיד סינריוז, אבל היא אמרה סיטואשן. לא סיטואשן, זה אלכס, אתה לא שמת לב. היא אומרת, I don't believe in, הוא אומר לה, this is what's called a no. לא, אז בדיוק באתי לתקן, אמרתי זרה למעשה אמר situation. נכון, אבל היא אומרת, אז היא אמרה לו, I don't believe in those, וזה בכזה קול מעצבן זה היה גם. כאילו, קול, אתה יודע, שמתגרה של ילדה בת 12. בדיוק. ואתה יודע, מה שמצחיק זה ששנייה אחרי זה, אוסיירה אומרת לה, אז עדיין יש לך הרבה מה ללמוד. ואנחנו כצופים חושבים, וואו, ברנם עומדת לחטוף עכשיו לא רק סתירה, אלא ממש פצצה שתשנה את החיים שלה, ואולי את ההשקפה שלה, ואולי נזכה לראות... אתה יודע מה, חבל שזה לא קרה. לא רק שהיא נותנת בראש, פחות או יותר לכולם, מסוף הסצנה הזאת ועד סוף הפרק, נותנת בראש, אלא שהיא גם הורגת את אוסיירה, מה שמשדר לצופים את המסר, לא רק שברנם תעשה מה שהיא רוצה, מתי שהיא רוצה, למי שהיא רוצה, ולא יהיו לזה השלכות, או לפחות לא השלכות שמעניינות אותה, גם מי שיעיז להטיל ספק ביכולות או בתובנות שלה, יחטוף עונש מוות. בגלל זה אני מודאג קצת לגבי סטיימץ. לא יחטוף עונש מוות, אלא ימות באיזושהי דרך, כן. לא, עונש מוות בצורה קרמטית, אתה מבין? אוקיי, אז תבהיר את זה, כי כשאתה אומר עונש מוות, זה נשמע כאילו היא תוציא אותו להורג. לא, היקום ידאג לזה שהוא ימות, או בידיים של ברנם, או... היקום! אתה מבין, עכשיו הפכת אותה לקיו. היא לא קיו, היא משהו הרבה יותר גדול מקיו, אתה לא מבין את זה. היא קרמה... אינקרנטד. יותר נכון ליאור, היא קרמה ברנמד. כן. קרמה ברנמד. עכשיו, נזכרתי בנקודה חיובית. אתה יודע מה היא? כן. ג'ט רינו הופיעה ולא דיברה. טוב. הופיעה, עשתה משהו חיובי, החזירו את הדוט החמוד הזה, אני אגיד, הוא חמוד, כן? אתה יודע, הוא חמוד כמו, איך קוראים לזה, היורש של R2D2, BB8, או איך שקוראים לו, לא יודע. BB8 היה קצת יותר אנרגטי ופעיל ועשה דברים, כאילו, נכון, ביחס למי? ל-R2D2 או ביחס לדוט? ביחס לדוט הזה, לא, הדוט הזה גם עשה דברים, אבל הוא היה כאילו... בוא נגיד שהדוט הזה הוא באמצע בין R2D2 לבין ה-BB8. הוא קצת, בדיעבד הוא קצת יותר כמו ג'וני 5, אתה יודע.
ג'וני פייב is alive. כן, זהו, אז אתה יודע, הוא זוכה להגיד טוב, משפט אתה יודע אחרון למה הוא לפני ג'וני שהוא פייב, מתפטר. כי גם הוא כמו ג'וני פייב מכיל את, אתה יודע, מאגר ידע בלתי נדלה עכשיו עם הספיר בתוכו. כן, אמרתי בפרק הקודם שהוא כמו שילוב בין R2D2 ל-Ewoks, ככה חשבתי שזה הולך להיות בזה, אבל ה-Ewoks היו פשוט הרבה יותר entertaining לצפות, ואני אומר את זה כן, בתור כנראה מצחיקים. הדבר הכי גרוע שהיה בסטאר וורס. ה-BB-8? לא, ה-Ewoks. כן, בסטאר וורס המקורי, כן, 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 האמיתי. כן. ועדיין, גם עם הנוכחות שלהם, הם היו, אתה יודע, זה היה נסבל, כי השאר העלילה הייתה טובה. אבל כן, אתה יודע, הנוכחות שלהם, וזה שהם צריכו להפיל AT-ST, זה היה קצת, אתה יודע. כן. טוב, בקיצר, אז... קיצר, ג'ט טרינו הופיעה, תקנה את הדוט 23 וחייכה ולא דיברה, זה היה הישג עצום. כן, עצום. הופיע ולא דיברה, דיינו. יפה, כן. בוא נוסיף את זה לפסח. כן, אוקיי. מה עוד היה לי פה? ופגשנו את ההודי מהפרק הראשון. כן, זה היה מפגש כל כך רב משמעות, לא? כאילו, זה פשוט כן, היה... הוא חייך לחץ לה את היד ומסתבר שהוא לוטננט. פשוט היה סגירת מעגל כל כך חשובה ומשמעותית, ואתה יודע, רק באסה שזה קרה לו שנה אחרי שהוא פגש אותה או משהו כזה. שנה, לדעתי זה קרה לו הרבה יותר, אבל בסדר. לא, הוא היה 40 שנה שם, ישב כל בוקר, ואז היא באה, אז הוא פגש את ברנם. זה אבל אז, משנה את חייך. אבל תקשיב, אבל אז עברה שנה, מאז כאילו, כי בפרק השני היא פוגשת את הדיסקאברי ועוברת שנה הרי. שלישי, לא? בפרק השלישי. לא, בפרק השני, בסוף הפרק השני היא מצילה את הדיסקאברי, ברנם. אתה לא זוכר עם הפרק עם הקרח? המטפס? כן, זה הפרק עם זרה. נכון, זה הפרק השני. כן, אבל חשבתי שזה מה שהצילה את הדיסקאברי, זה היה בפרק השלישי, אבל לא משנה, אוקיי, לא משנה. בקיצור, אז עוברת שנה, עכשיו בינתיים הוא ישב שם שנה נכון, אבל מאז עבר עוד זמן. מאז עבר כאילו כמה חודשים, ובכמה נראה חודשים לי יותר, נראה לי יותר, נראה לי כמו משהו כמו שנה נוספת לפחות. לא יודע, זה נראה לי קצת יותר מדי, אבל בכל מקרה אנחנו לא יודעים עליו כלום, לא שומעים עליו כלום, היה הגיוני יותר להכניס אותו בשלב מוקדם יותר בעונה, כך שאתה תדע שהוא כאילו לא סתם יושב שם, המסכן הזה, בזמן שאנחנו הוא עסוק בעשות צחצוח שיניים יומי. יש מטה פדרציה וזה, אבל טוב, לא יודע. איך הוא לא מודע? זה לא, למה? איך הוא לא מודע? כי יש 15 תסריטאים לעונה הזאת. כן, כן. אז זהו, אז אני אומר, זה היה, תשמע, לפחות לי, זכותו יאמר שהצילו אותו מהחידלון היומי של הקיום שלו. כן. הוא חווה momentary lapse of reason סוף סוף. אם נצטט פה את פינק פלויד. טוב. אבל זה היה יפה, וגם עכשיו אני חושב על המשפט המטומטם הזה, בסוף שהסטארבייס שטילי מודיע שרוצה לתת להם, לברך אותם ולהודות להם על ידי הג'לטו המיוחד שלהם. איי. זה בגזרת הטכנובבל. זה היה טכנובבל? המשפט שאמרתי זה היה טכנובבל? לא, משהו אחר. בגזרת הטכנובבל יש את הקטע שקולבר ואדירה מנסים ללהטט בהסברים כאילו מדעיים על הקשר שבין סוכה לדיליטיום. אוי, נו בסדר, זה ראוי לדיון בפני עצמו, לא דיון, לשפיכת כללות בפני עצמו, אבל בסדר. כאילו, בגדול היה עדיף שישתקו וישאירו את זה עמום, כי זה נשמע כמו דיאלוג הסבר של אוריג'ין סטורי באיזה סרט גיבורי על של מרוול. תשמע, אתה מעליב את מרוול, נשבע לך, זה הדברים האלה. אני לא מעליב, כאילו כשזה קורה במרוול, אתה יודע למה אתה נכנס, אתה מבין, אתה נכנס אני אוהב את מרוול, ובמרוול זה הרבה פחות עמום. אלכס, אתה נכנס לעולם שבו מישהו נמצא בניסוי שהוא נחשף לקרינה רדיואקטיבית חדשה, ואז במקום למות או לקבל סרטן, הוא מקבל כוחות על. כן, אבל הוא לא משפיע על כל הפאקינג יקום. לא משנה, פה זה פשוט הרבה יותר... הוא לא מגיע לחלליות בצד השני של הגלקסיה, ומפוצץ להם את החומר הנע שלהם. זה כל כך הרבה יותר גרוע. בסדר, זה עניין של סקייל, כן? אבל זה לא עניין של סקייל, זה עניין של relatability. זה פשוט, זה לא relatable. אין בזה שום דבר שאתה יכול להתחבר לו ברמת הטרק. אני מצטער. לא, אני מתכוון לסקייל, זה כאילו,
אם אני מבין, אתה... זה קורה ברמה הזאת, תשמע, יש דברים קוסמיים שקורים במרוול, אבני אתה יודע, אבני נו, לא, האינפיניטי סטון. עזוב, אני לא מכיר מספיק את היקום של בסדר, אני מארוול, וזה מכיר לא ואני מעניין. אוהב, הסרטים האלה הם אחלה, הם סרטים נהדרים, ועובדה כמה הם מצליחים, אבל זה לא אותו דבר בכלל, כן? אין פה שום עניין כזה של, זה לא קשור, לא קשור לחלוטין. זהו, זה חבל, אין שום הסבר, כל העניין הזה הוא פשוט חסר משמעות, כל הקשקוש הזה של הסאב-ספייס, וכאילו שהם כולם פועמים על איזשהו אותו תדר, זה כל כך רע, זה כל כך רע. נכון, נכון, נכון. עכשיו, רציתי להגיד משהו שלא הבנתי במסגרת שדיברת, הנה מצאתי משהו שאני לא הבנתי. כן. הידעת שקליבלנד בוק הוא לא שמו אמיתי של קליבלנד בוק? או בוקר, כן, סליחה? הם אמרו משהו, אבל לא הצלחתי לתפוס את הזה, כאילו... מה שהוא אמר, המנטור שלי, מעולם לא סיפרתי לך על המנטור שלי, שמו היה קליבלנד בוקר. אני אספר לך את זה פעמים, אני לא יכולה לחכות לשמוע את זה, ובזה הוא סתמו. זאת אומרת, זה אפילו לא הפאקינג נם האמיתי שלו, שאם תחשוב על זה, זה הגיוני, כי לאחיו קוראים, לא יודע, נכון, משהו שהוא לא נשמע כמו קליבלנד בוקר, כי קליבלנד בוקר נשמע אנגלו-סקסי בצורה מחשידה. אז אולי נקבל על זה הסבר בעונה הבאה, אני בטוח, זה כל כך מעניין. זה... כן. לא, אבל אתה יודע, מתי הם נזכרו לזה? בשנייה האחרונה כמעט של הפרק האחרון של העונה. היה ממש קריטי להגיד את זה אז, כן. כן. חוץ מזה, בחזרה לעניין הטכנובבל, אז קולבר אומר שם, פוליפלויד. כן, רציתי באמת לדבר על זה גם, אבל אוקיי. קולבר אומר שהוא חושד בסוקל שהוא פוליפלויד, שזה מונח אמיתי מתחום הביולוגיה, זה מתייחס כן, והוא לא חושד. כן. הוא אומר שהוא מאמין. כן. בקיצור, מכאן ואילך זה כאילו, שום דבר שיחסו שם לפוליפלואידיות, כמו, פוליפלואיד זה מונח שמתייחס לאורגניזם עם תאים שיש בהם יותר משני עותקים של הכרומוזומים האורתו. כן, שאין כרומוזום רגילים, יש הפרדה בכרומוזומים, והיא קורית ברחם, ואז כשהגנים נפגעים על ידי הסביבה, וכהנה וכהנה. אבל בין זה ובין מה שקרה לסוקל, זה... שום דבר, כן, בדיוק. זה כמו קשר עם הדליטיום, זה לא רלוונטי גם למונח המדעי בשום צורה. בסדר, ואנחנו כבר יודעים גם ככה, כבר אמרו את זה לפני זה, הוא אמר בהתחלה שמה שקרה לסוקל שמה, למה הוא לא נפגע מהקרינה, כי משהו קרה בהתפתחות שלו, שהוא מאפשר לו להתמודד עם הקרינה, אתה זוכר, אמרו את זה כבר בהתחלה, אז זה לא היה כזה סיפור הבדל כזה, כאילו הסבירו שזה קרה בגלל שהוא פוליפלייד, אוקיי, בסדר, רצו לדחוף את המונח הזה. באותה מידה קולבר היה יכול להגיד מידי-קלוריאנס, וכאילו, וזה בעיניי זה ממשיך את המגמה בדיסקאברי של לעשות חצי עבודה עם מונחים מדעיים, כלומר, לזרוק אותם בפרק באיזשהו הקשר ואז לעזוב. לא שאפשר ללכת עם זה לאנשהו. כאילו מישהו עשה ויקיפדיה על מונח, הוא עשה רנדום, כאילו באיזה ויקיפדיה על ביולוגיה. זה לא name dropping, זה term dropping. בדיוק ככה. כן. אלכס, תתכופף. קורצמן והחבר'ה זרקו הרגע גוש חרא מעביל היום ונורא נוסף בפרק הזה, והוא שהמרחבים הפנימיים של הדיסקאברי גדולים בהרבה מהוויזואליה החיצונית שלה. מה זה גדולים בהרבה? מסתבר שאם אתה יוצא מהטורבוליפטים, מהפתח שמלמעלה, אתה מגלה שאתה בקורסקאנט, בגלקסיה רחוקה, ואם תחכה מספיק זמן, אתה תראה גם את אנקין סקייווקר צונח מלמעלה, מנסה לנחות על הרכב של המתנקשת הזאת, מ-Attack of the Clones. יפה ליאור, אהבתי שאתה זוכר את כל הדברים האלה. זוכר, בטח שאני זוכר, מאיפה אתה חושב שהם לקחו את זה? עזוב שהם איפה הם, אני אומר זה שאתה זוכר זה יפה. למה שאני לא אזכור את זה? כי אתה לא כזה חובב גדול של סטאר וורס. ראיתי את כל הסרטים, אני זוכר, ראיתי אותם כמה פעמים, אני זוכר מספיק את ה... ראית את כל הסרטים, כולל רייז אוף סקייווקר? מה זה רייז אוף... לא, האמת, סליחה, את זה לא, וגם לא ראיתי את... את... The Last Jedi. לא, את... זה אימן סולו. טוב, אז עזוב את ה... סליחה, ראיתי את כל הסרטים חוץ מהשניים האחרונים. לא משנה, בקיצור, ראיתי את כל הסרטים של הטרילוגיה הפריקוול, אז ברור שאני זוכר את זה, אבל בקיצור, לא יודע, בעיניי זה היה כל כך מביך, זה כאילו כל שוט... אבל הקורסקאנט הייתה הרבה יותר יפה מאשר... אבל ברור, אבל זה כאילו פנטזיה בחלל, אז זה בסדר, אתה מצפה לזה. פה אתה כאילו...
הם בספינה, הם בספינת חלל, כאילו כל שוט אני כזה, רגע, אני נמצאים בדיסקאברי עכשיו? אולי פספסתי וגם איזה קטע. דיסקאברי לא אמורה להיות כזו גדולה. נכון, נו, זה מה שאני אומר, אולי הם נכנסו לאיזה סטארבייס, אולי הם בספינה של אוסיירן, לא, אולי אני פספסתי משהו, אבל לא מבין מה קרה, לא, זה הדיסקאברי, וואי, הם לא רציניים, כאילו, הם לא באמת חושבים שיכולים להיות מרחבים כאלה בתוך הספינה, די, תפסיקו, וכל הזמן יש עוד ועוד ועוד, ויש שם קטע שהטורבוליפט של מייקל עובר דרך ריבועים כאלה, עם שדות כוח, כאלה קוראים לזה זיום, זיום, כזה, וזה נראה בול כמו הסצנה במפלצות בים, במונסטרס אינק, עם הדלתות, אם ראית? כן, בטח. אז בשני, נכון? זה לא בסרט הראשון, זה לא, לא, בשני. זה בראשון, זה בראשון. וואלה, אני לא זוכר את זה כל כך מהראשון, זוכר את זה יותר מהשני, באקדמי, או יוניברסיטי, או מאסטר. לא, זה בראשון עם הדלתות שהם במרדף הזה שם וההוא וזה, אז סתם, זה אוקיי. הזכיר לי את זה. זה לא כן. כל כך חשוב באמת, אבל זה עוד חלק שכאילו, וזה גם נראה רע, גם שם ה-CGI נראה רע. הוא אני נראה לא מסכים, טוב. בזה אני גם מסכים איתך. אתה יודע מה עוד זה הזכיר לי? זה הזכיר לי מסטארטרק ב-2009, באמת כואב לי לקרוא לזה סטארטרק, אבל מהסרטים של אברהם, שרואים את החדר מנועים, ואז אתה רואה את הגודל שלו ביחס לספינה עצמה, וזה נראה כל כך overblown. אז בדיסקאברי באו ואמרו, אני לוקח ומעלה את ה-Raise the כן. Ante. רק שאצל אברהם זה נראה כמו חדר מנועים של איזה בוילר פלייט של הקווין מרי מ-1918. אני מתקשה להאמין לזה, אבל אני עוד איכשהו מסוגל לבלוע את מה שהיה בסרט של אברהמס לעומת הסצנה בדיסקאברי, זה פשוט בלתי נתפס. כן, אבל מבחינת טכנולוגית זה הרבה יותר נראה הגיוני, אם כבר שזה יהיה בדיסקאברי, עזוב את הסקייל פה. זה לא נראה הגיוני בשום צורה, אוקיי. אני לא מבין מה אני רואה שם בכלל. שניהם לא הגיוניים. כן. אני לא מבין מה אני רואה שם, הכל כאילו, הכל עם הפילטר הכחלחל המעצבן הזה, והכל כאילו, יש שם כל מיני טורבוליפט שזזים בתוך החלל, שהוא כולו מדוחס דרך אגב, כי מייקל נמצאת שם בלי חליפה או קסדה או כן, משהו כן. כזה, וואלה, לא יודע, כאילו ואתה יודע, ישר אחרי שזה יצא הפרק, אז התחילו לצוץ כל מיני הסברים אפולוגטיים באינטרנט, על איך זה יכול להיות, וזה שהכל זה בעצם כל מיני הולוגרמות מתקדמות, או החומר, איך קוראים לזה, ה-programmable matter, וכל מיני דברים כאלה, אבל אין לזה שום היגיון, למה זה צריך לראות ככה, חבר'ה, כאילו טורבוליפט זה דבר פשוט, זה כאילו מעלית שעוברת בתוך טאנלים שנמצאים, בתוך מנהרות שנמצאות בספינה, ומנהרות שחלקן אנכיות וחלקן אופקיות, וזהו, זה הכל, זה לא צריך להיות... אתה יודע, אני שונא להגיד את זה, אבל יכול להיות שזה קשור לשיפוצים שנעשו, אולי זה לא היה לפני, כן? כי הרי הדיסקאברי הזאת, עם כל הכבוד למפוק שאין לי אליה, לא הסדרה אלא החללית, כן. היא לא אמורה להיות כזו גדולה, היא בטח לא גדולה כמו אנטרפרייז D. בסדר, אני מבין שזה משהו שנעשה אחרי השיפורים, אבל איך זה מסביר את זה? השיפורים, לא יודע, אז זה הנקודה, אבל אני מסווג את זה בזה שהשיפורים, לא ידעתי ששיפורים שינו את כל המבנה הפנימי של הספינה. אתה יודע מה שיפור היה, אתה יודע, מה שיפור היה יכול, שיפור של המאה ה-32 היה יכול לתרום לדיסקאברי המקורית, פשוט לשים כאילו משגרים קטנים בכל נקודה שאתה, בכל חדר, וכך גם אם אין לך טאג, אז אתה פשוט יכול להגיד לאן אתה רוצה, וזה משגר אותך, כי מסתבר ששיגור במאה ה-32 זה דבר שהוא מה בכך, אם אתה יכול לדחוס את כל המשגר בתוך טאג קטן, ואנרגיה זה לא בעיה, אז למה אתה צריך טורבוליפטס בכלל? כאילו, במאה ה-23-24 יכולת לבוא ולטעון שזה עניין של חיסכון באנרגיה, ושאם כולם היו כל הזמן משתגרים מכל מקום לכל מקום, זה היה עולה ביותר מדי אנרגיה ומקבל את זה. אבל במאה ה-32 נראה שזה דבר של מה בכך. אפשר גם לקוות שעם כל השיגור הזה, הטכנולוגיה הזו נהייתה קצת יותר בטוחה לשימוש. כל הפיזור הזה של האטומים בכל מטר רבוע, זה קצת נשמע בעייתי. כן. טוב, אנחנו מגיעים לחלק בפרק שבו יש את השואו-דאון בין... אני מדלג כמובן על כל קטע האקשני של איך מייקל מקפצת על הטורבוליפטים ומגיעה בסוף לדאטה קור, שנראית כאילו היא נלקחה מהסטארבייס ולא חלק מהדיסקאברי, אבל בוא נגיד שפה זה באמת משהו שאני מוכן לקבל שהוא חלק מהאפגרייד. זה ללא ספק נראה upgraded, כן, זה נראה משהו ממיינוריטי ריפורט.
אז יש את הקרב הזה בין מייקל לאוסיירה, וכמובן שגם מייקל מפתיעה את אוסיירה שם, למרות שיש לה שם רגולטורס או זה, והיא הורגת אותם כמו כלום. לא הרבה אגב. כן. היה איזה 1 או 2 מקסימום. ואז יש את הקרב ביניהם, ואוסיירה דוחפת את מייקל לתוך הפיקסלים האלה של הפרוגרמבל מטר, ומחכה שהם יאכלו אותה, במקום פשוט לראות בה. זה כמו בסטארגייט, הזכיר לי את כל הריבועים האלה, זה הזכיר לי את כל הרפליקטור שם, אם ראית. לא ראיתי את החלק הזה של סטארגייט, אני מודה שהפסקתי אחרי העונה השלישית או משהו כזה, לא כי הסדרה לא הייתה, סתם כאילו, לא הייתה באמת סיבה. הייתה סדרה, אחלה סדרה. אז זה הופיע לקראת הסוף, אז יש, וגם מופיע אחרי זה בסטארגייט אטלנטיס, שגם כן מאוד אהבתי. אז זה נראה כי לא יודע כמה יכולים להיות הכבישים קיברנטיים ולאכול אותה או משהו. אבל לא, זו ברנם. שכחת? לא יודע, זה כאילו, זה נראה כמו איזה סצנה מטרון, כאילו עם הפיקסלים. רק קצת יותר, עם קצת יותר פיידליטי. ואחר כך היא עוד יורקת אותם. כאילו זה היה סצנה מאיזה פרודיה על מחשבים וסימולציות. כן, כאילו זה נוזל, אתה מבין? ואת כל זה מייקל עושה כשהיא צולעת, כן? היא עדיין צולעת. זה ברור, עם, מה זה, סכין שהיה לה ברגל או משהו, איזשהו להב שנתקע לה ברגל, שלא נתקע לה, זה שהיא נלחמה איתו, נכון? הוא תקע לה את הלהב. כן, זה בסדר, אחרי זה היא הוציאה את זה וסגרה את הפצע. אחד מהרגולטורס. כן. בכלל שאתה שומע על זה, השם הזה, שכחתי להגיד על זה שראינו את זה קודם, אבל השם הזה זה מאוד מצחיק. טוב שלא קראו להם אחד מהביורוקרטס. לא, אבל הרגולטור זה מצד אחד מעלה את זה גם, אני מתבייש להגיד, אבל זה מעלה את הקטע הראפ הזה של וורן ג'י ונייט דוג, רגולטורס! ומצד שני אני נזכר בספר הפנטסטי של סטיבן קינג, The Regulators, ואף אחד מהם זה לא זה. אבל כן. מה הם regulating to? כאילו, מה הסטנדרט, מה הבייסליין שהם רגולייטינג מהמצב שזה נמצא למצב שהם רוצים שזה יהיה? הם רגולטור, זאת אומרת שאתה יודע, חברות באות אליהם ואומרות להם אנחנו רוצות להתמזג, והן אומרות לא, אתם לא יכולים, אין מספיק תחרותיות בשוק. אני לא שואל מה המונח המילולי של הרגולטורס, ליאור, אני שואל מה המונח של, למה קוראים להם רגולטורס פה? מה אתה רוצה שאני אגיד לך? סתם רצו להמציא את זה מילה. שאלתי, אתה יודע, זה כמו שם של להקה, או סיירה and the regulators. זה אחלה שם. זה אחלה שם. אתה יודע מה, עושה רגע, זה אחלה שם. זה כמו סוזי and the benches. זה אחלה שם. או סיירה and the regulators. אם היו קוראים לחיילים של הבנשיז, אז זה היה יותר אומנס וכאילו יותר מגניב מרגולטורס. הם היו צריכים לצרוח אבל בשביל זה. אתה יודע, בנשיז יש להם האולינג. הם יצרכו בכל מקרה כשברנם תגמור איתם. לא, היא גומרת אותם בשקט לפחות. הם יותר יצרכו אם יחזבו את אוסיירה לדעתי. כן, יש מצב. כי אם היו מחזיבים את זארי, הוא רק היה נוחר לידם. אז כן. אז זהו, מהרגע שהיא הורגת את אוסיירה, אז אתה מבין שבגדול הכל נגמר, ומפה זה, אתה יודע, going through the motions. נכון, הכל סבבה, הם הצליחו לברוח, כאילו הם רוצים למתוח אותך עם זה ששמו את בוק בתא הפטרור, אבל האם זה יקרה, אבל זה קרה. ברור שזה יקרה, כן, כי הוא יצור מיסטי, ואתה יודע, אלכס, במופלא ממך אל תדרוש. אני לשנייה חושב, אתה יודע, אני נזכר באריק לוי האגדי, זה יקרה, אז זה אכן יקרה, וזה קרה. כן. והם פתררו את דרכם לכוכב, והצילו את כל השאר. בשנייה האחרונה, כי לא היה לך מספיק, אתה יודע, מספיק. עדיין, בשנייה האחרונה, כי אין זמן ליותר אקספוזישן. לא, זה לא רק שזה, אתה צריך שהכל יקרה בשנייה האחרונה בכל דבר. כאילו גם שהוורפ קור מתפוצצת בדיוק שנייה אחרי שהם מצליחים ברגע האחרון להתפטרר משם. אתה לא יכול שיהיה לך 2 שניות to spare, לא. שנייה האחרונה, כן, בדיוק ככה. וזהו.
עכשיו הפרק הסתיים, אבל אתה יודע, יש לי שאלה, אפשר היה עוד כמה רמיזות על קונקשן, כי פשוט אני לא בטוח שהבנתי לגמרי. נכון, זה היה, אתה יודע, זה היה המונולוג האקספוזישן יוצא, הרעיון של כן? הפרק אאוטרו הוא אקספוזישן. כאילו קונקשן בכל מיני מובנים, כאילו גם פיזי וגם מנטלי, אני רק פשוט מנסה לראות אם הבנתי, כי אני פשוט שמח שמייקל סיימה את הפרק עם המונולוג הזה, כי פשוט בלי מונולוג סיום אי אפשר להעביר מסרים של פרקים, זה פשוט לא אפשרי. ניסו, מלא סדרות ניסו ואף פעם לא הצליחו, ורק דיסקאברי. אם המונולוג הזה היה מכסה על דברים אחרים שנעשו בעונה הזאת, כי המונולוג הזה לא היה מונולוג סיום של פרק, היה מונולוג סיום של עונה. נכון? שלא לומר של סדרה, אבל לא, לצערנו לא, אבל של עונה לפחות. אז אתה יודע, אם הוא היה מכסה על זה, זה היה לזה איזשהו ערך חיובי, כן? תשמע, זה היה כל כך מרגש, אני רק מצטער שאני לא מדריך בצופים כרגע, כי כל כך מדגדג לי להעביר פעולה על קונקשן בין אנשים, ועל עד כמה שיצורים. אולי זה עקב הקורונה. אלכס, do you connect? I try to. הוא בא לכם באדיבות T-Mobile. יפה. כן. הפרק הזה הוא בעיניי פיילה של חרא סנטימנטלי, עוד ועוד ועוד, עד שכבר בשלב מסוים לא נשארת בך טיפה של אכפתיות לגורל של אף אחת מהדמויות הקלושות שם, וכולם שורדים כמובן, כן? אולי, כאילו, לגבי אכפתיות, אז אולי חוץ מסארו והקלפיאני, שעכשיו כאילו צריך להסתגל לעולם שבחוץ, ואתה חושב על זה ואתה אומר שהוא, אתה יודע, הוא והיה החיים אכפת לי ממנו אם הדמות שלו לא הייתה כזאת מעצבנת בהתנהלות שלה לפני, אבל כן, אני מבין מה שאתה אומר, בסארו אכפת ממנו. כן. אבל כן, אכפת לי מהקשר ביניהם, כי אם היה איזשהו אלמנט של קשר שהיה מרגש, זה היה ביניהם, כשהוא מביט בו באיזה סוג של הערצה אבאית כזאת, אני יודע, משהו כזה, אח גדול כזאת. וכן, זה דווקא היה נחמד. ברגע שבין אדירה וגריי וההורים המאמצים שלה, לא היה לי אכפת בכלל. ואתה יודע, אני הורה, זה לא שיש לי בעיה עם זה. כן, כי אתה יודע, הם פשוט אמרו לך, היי, פשוט תקבל את זה עכשיו שהם אימצו אותה, כן? אין, אתה לא רואה, אין איזה ארק שהם עוברים וימצאו מניפסטציה פיזית לגריי. כן, אין איזה ארק שהם עוברים ביחד חוויות וכל מיני דברים, ואתה מבין שנוצר ביניהם בונד, זה פשוט אין, ואז קליק, יש. לא, היא גאונית, היא עובדת עם סתם אצבע הזה, היא בנתה לו ממשק, והיא עכשיו הבת שלו. כן. זה אחד, וכמובן שמאחרים באמת, לי אף אחד, יש לי אפס קשר ביניהם, זה נכון שגם אני לא ראיתי הרבה משתי העונות הקודמות, אבל בסדר, זה לא, אחד מהסיבות שלא ראיתי אף אחד מהעונות הקודמות, אחת הסיבות, היא שלא היה לי קשר, לא, אפשר היה להיקשר איתם. זה מעניין מה שאתה אומר, שאתה מעלה את זה עכשיו, כי הייתי רוצה, אם סיימת, כן? אני יכול להגיד משהו. אתה לא חייב זה גם לא חייב להיות חלק מה... לא, מה שאני כן רוצה להגיד, מעבר לזה, כאילו לפני סיום, שמתקשר למה שאתה אמרת, זה שבאחד הדיונים בקבוצות של מסע מקורבים בפייסבוק, הייתה תגובה של חבר בקבוצה בשם אור אולנסקי, שמצאתי אותה מתומצתת, לעילה וקולעת במיוחד לסנטימנטים שלי לדיסקאברי. ממש הרגשתי שאם הייתי מבקר טלוויזיה בעיתון או באתר או משהו כזה, והיו מבקשים ממני סיכום על דיסקאברי עד כה, כביקורת, אז זה היה כמעט במדויק מה שהוא כתב, מה שאני הייתי רוצה לכתוב, רק שאני לא מצליח להתנסח קולע ככה. קיצר, פניתי אליו בהודעה פרטית, ביקשתי ממנו וקיבלתי אישור להקריא פה את התגובה, אז הנה היא, אני אקריא אותה עכשיו. אז הוא כותב ככה, דיסקאברי היא סדרה ברמה נמוכה מאוד, עם מהזן החדש של סדרות שנרקחו במשרדי השיווק ולא במוחם של יוצרים עם חזון או סיפור לספר. סדרות דומות, הוא נותן פה שתי דוגמאות שאני לא מכיר, טרה נובה ו-The Walking Dead World Beyond. אני זוכר את התגובה הזאת, אוקיי. כן. אז הוא אומר, הטרק בבסיסו הוא סיפור על צוות, על יחידה צבאית שחוקרת עולמות חדשים, על גבי ספינת חלל או תחנה ו-DS9. הסדרה חקרה דילמות חברתיות מוסריות מעניינות, דרמוק, Who Watches the Watchers, Measure of a Man, לפעמים סיפורים מעניינים, The Inner Light, ולפעמים היו מקדמים את הסיפור הגלקטי. לכל איש בצוות היה תפקיד ייחודי, ותוך כדי ביצוע התפקיד היו אינטראקציות בין הדמויות, היו מפתחים דמויות ומוסיפים להם עומק. הצוות היה נהיה חביב על הצופה, והיה מעניין לראות איך הם מתמודדים עם מצבים ומשברים שונים. לפעמים היו גם מחליפים את הצוות.
דיסקאברי איננה סדרת טרק, היא יותר כמו ספין-אוף. זו סדרה שממוקדת באקשן מהיר ודרמה מאולצת ומוגזמת, כמו המבורגר משולש מוגדל $5. איננו יודעים מה תפקידם של רוב הדמויות, מאיפה באו, או אפילו איך קוראים להם. לא אכפת לנו מהם, הם לא חביבים ולא מעניינים. הסיפור מוגזם, והפתרונות למשברים לא אמינים ומוגזמים. הצוות מתנהג כמו חבורת טינג'רס שיצאו לטיול שנתי בלי המורים, ולא כמו יחידה צבאית עם שנים של אימון ועם ספינה מורכבת ויקרה להפעיל. הם תמיד יגיבו לכל סיטואציה ברגשנות מוגזמת, ששוב, אולי תתאים לילדים בתיכון בקוברה קאי. הנבלית למשל, בעונה הנוכחית מגוחכת. אישה ירוקה בלי שום עומק, לא מפחידה, לא מעניינת, לא מורכבת. ברגע אחד הופיעה, השתגרה לתוך הספינה וכבשה אותה, אחרי זה כיסחה את כל הפדרציה בתוך הבסיס שלהם מול כל הספינות שלהם, כשהיא בספינה הכי מיושנת בגלקסיה, ואז הפסידה את הספינה ברגע לפטיש שפותר כל בעיה, ברנם. איפה גולד דוקאט, איפה המלכה של הבורג או הדומיניאן? זו סדרה רדודה שאם לא הייתה תחת המותג סטארטרק הרבה אנשים כלל לא היו טורחים לצפות בה. אז עד כאן התגובה ותודה לאור אולנסקי. אני מודה לו בשמך גם. או שמי. כן, אני ממש מעריך את היכולת של אנשים להתנסח לפעמים בתמציתיות, כי אתה יודע, אנחנו פה מרחיבים ומדברים וזה, ואני דווקא רוצה שנעשה זה, כי אני כן רוצה להרחיב ולהתמקד על אספקטים, אבל לפעמים אני גם רוצה להיות מסוגל לנסח דברים בצורה קולעת, הוא עשה את זה פה מצוין לדעתי. טוב, בשביל זה יש פודקאסט, יש דברים שאתה לא יכול לכתוב על דפים בדפים נוספים שיופיעו בפייסבוק, ולכן יש... לפעמים אני מרגיש שיש שמנסים לעשות גם את זה, אבל ברור שאני מרגיש שזה לא הפורמט בפוסטים בפייסבוק או בתגובות. כן, מסכים. אז זהו, הגענו לסוף התוכנית, מקווים שנהנתם. אם כן, נשמח אם תיתנו לנו לייק בדף הפייסבוק של הסימילי דיס, ונשמח גם אם תגיבו שם. אנחנו זמינים במרבית אפליקציות הפודקאסטים, לרבות ספוטיפיי, אפל פודקאסט, פודקאסט אדיקט ועוד. תודה שהייתם איתנו, תודה אלכס. תודה ליאור. עד הפעם הבאה.